בעזרת השם, נראה היום מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת שמיני, נראה כמה נקודות, ובעזרת השם, כמה שנוכל, נמשיך עם העניין של פסח. בפרשת שמיני, זה למעשה המדרש, ורש"י מביא את זה, אחד הימים הכי גדולים שהיו בכל ההיסטוריה. הפסוק אומר, ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו לזקני ישראל. מה זה יום השמיני? מה הכוונה יום השמיני? רש"י אומר, זה היום השמיני לשבעת ימי המילואים. מה זה שבעת ימי המילואים? למעשה, עם ישראל סיים לבנות את המשכן, ועכשיו צריך לחנוך אותו, לעשות חנוכת המשכן. שבעה ימים לפני שהקימו סופית את המשכן, והתחילו כל הסדר של עבודת הקורבנות, היה שבעה ימי מילואים, הכוונה הכנה לקראת בניין המשכן והתחלת עבודת הקורבנות. במשך השבעה ימים האלה, משה רבנו לימד את אהרון ואת בניו את עבודת את כל עבודת הקורבנות והקטור, את כל העבודות של המשכן. אז זה נקרא שבעת ימי המילואים. בסוף שבעת ימי המילואים, זאת אומרת ביום השמיני לימי המילואים, אז חנכו את המשכן. התאריך היה ראש חודש ניסן, שנה אחרי שעם ישראל יצא ממצרים. וכתוב במדרש רבה, רש"י מביא את המדרש, אותו יום נטל 10 עטרות, כוונה 10 כתרים. זה יום ראשון, זה יום ראשון למעשה וראשית, יום ראשון לחנוכת המשכן, יום ראשון לעבודת הקורבנות, יום ראשון לירידת אש מן השמיים, יום ראשון לעבודת הנשיאים. החז"ל אומרים שקול יום בניין המשכן כיום בריאת העולם. עד כדי כך, כל כך החז"ל העריכו את היום הזה והחשיבו כל כך את היום הזה. למעשה מדוע, מה הסיבה, בפשטות מה הסיבה? מכיוון שבשעה שהקימו את המשכן, שזה ראש חודש ניסן, שנה שנייה לשעם ישראל לצאת עם ישראל ממצרים, שאז כמו שכתוב ירדה אש מן השמיים לאכול את הקורבנות, ובאותו יום נקבע לעד ולנצח נצחים שהשכינה שורה בעם ישראל. לכן כתוב שכל מעשה בראשית חיכה ליום הזה. מבחינה מסוימת זה אפילו יותר גדול ממתן תורה. למה הם חז"ל, מה משווים את זה? יום שמחת ליבו, יום חתונתו, זה מתן תורה, ויום ההתייחדות של החתן והכלה זה יום הקמת המשכן ובית המקדש. כי על ידי המשכן ועל ידי בית המקדש, למעשה השכינה שרתה בתוך עם ישראל. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, וזה כתוב על המשכן. לכן היום הזה הוא יום מאוד מאוד גדול בכל ההיסטוריה, שירדה השכינה לשרות בתוך עם ישראל, ומי בריאת העולם חיכו ליום הזה? חיכו שתהיה השראת השכינה בקביעות ובתמידות בתוך עם ישראל, כי לכך נברא העולם. זה תכלית בריאת העולם. אבל חז"ל שואלים פה שאלה, כי הפסוק אומר ויהי ביום השמיני. הגמרא אומרת כך, כל ויהי זה לשון צער, ויהי בימי אחשוורוש. אז מדוע, אם זה יום כל כך גדול, מדוע זה יום צער? עכשיו בוא נתבונן בדבר הזה. למעשה ביום הזה שהשכינה שורה בעם ישראל, מי בעצם, מתוך עם ישראל, אחראי על כל העבודה הזאת? כביכול, תמיד יש צדיקים שהם עושים את הפעולה. בהקמת המשכן, בהשראת השכינה בעם ישראל, מי הם הצדיקים שאחראים על כל זה? אחראים על כל העבודה הזאת. למעשה בפשטות זה משה ואהרון. משה הקים את המשכן, אהרון עושה את עבודת הקורבנות, הוא הכהן הגדול. ובניו עוזרים לו, אבל בעיקר זה משה ואהרון. בוא נתבונן ביום הזה שירדה השכינה ושרתה בעם ישראל לעד ולנצח נצחים, מה עבר על משה ואהרון באותו היום. משה רבנו בעד יום השמיני לא ידע שאהרון יהיה הכהן הגדול. זה מתי הקדוש ברוך הוא אמר לו את זה? הרי שבעת ימי מילואים, כל השבעה ימי מילואים שהוא לימד אותם, מי שימש ככהן גדול למעשה בכל השבעת ימים? משה רבנו בעצמו. הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבנו, משה ת,
תדע לך, כשיגיע הקמת המשכן עצמה, אז אהרון יהיה הכהן הגדול. זה הוא אמר לו ביום השמיני. זאת אומרת, משה רבנו חשב שהוא יהיה הכהן הגדול. ופתאום הקדוש ברוך הוא אמר לו, משה, לא, זה לא אתה הכהן הגדול. למה? כי היא צריכה לרדת אש מן השמיים. עד עכשיו לא ירדה אש מן השמיים. זה יכול לרדת רק על ידי אהרון. לכן אומר המדרש, שמשה רבנו אמר לאהרון, אהרון, תראה, כל הזכות להוריד אש מן השמיים זה אתה, זה אני לא יכול להוריד אש מן השמיים. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לך את העבודה הזאת ולא נתן לי. והיה לו, למשה רבנו היה בחינה של עוגמת נפש, שבעצם נלקח ממנו התפקיד הזה. זה מצד משה, אבל בוא נראה מה שעבר על אהרון באותו יום. אמנם אהרון הוא עושה את כל העבודות, הוא הכהן הגדול, הוא מקריב את הקורבנות, למענו ירדה אש מן השמיים ושרתה שכינה על עם ישראל, לעד ולנצח נצחים. מה הוא עבר באותו יום? דבר ראשון מה שקרה לאהרון, בשעה שהוא הקריב את כל הקורבנות, לפני שהוא התחיל להקריב את הקורבנות, משה רבנו בא ואמר לו, אהרון, אתה הכהן הגדול, אתה מקריב את הקורבנות. אמר לו אהרון, איך אתה אומר לי שאני אקריב את הקורבנות ואני עשיתי את העגל? חטא העגל זה בגללי. איך יכול להיות שאני הכהן הגדול? אמר לו משה רבנו לאהרון, למה אתה בוש? לכך נועדת. אתה נועדת, למה אתה מתבייש? לכך נועדת. כתוב בספרי החסידות, מה הוא אמר לו? למה שאתה בוש? מזה שאתה מתבייש להיות הכהן הגדול, לכן אתה נבחרת להיות הכהן הגדול. אם אתה מקבל כזה תפקיד, איך אפשר להיכנס לתפקיד הזה? מתוך בושה. רק אם אדם מתבייש שהוא יכול להיכנס לתוך התפקיד הזה. לאחר מכן, אהרון באמת, בהתחלה אהרון לא רצה לעשות את זה. מהבושה הוא לא רצה לעשות את זה. אבל משה רבנו אמר לו, תראה, זה לא החלטה שלי. זה לא אני החלטתי למנות אותך להיות כהן גדול. השם אמר לי, אתה הכהן הגדול. אז אהרון לא הייתה לו ברירה, הוא יודע שמשה דובר אמת, נביא אמת, הוא יודע שהוא נביא אמת, הוא היה צריך לעשות את זה. לאחר שהוא שחט את הקורבנות, חיכו כל העם, משה ואהרון וכל העם, למה הם חיכו? שתרד אש מן השמיים, ותאכל את הקורבנות, תשרוף את הקורבנות, לא ירדת אש מן השמיים. אמר אהרון למשה רבנו, אתה רואה משה, אתה יודע למה לא ירדת אש מן השמיים? כי בגלל שאני עשיתי את העגל, אני לא ראוי לזה, אני לא ראוי לכך שתרד אש מן השמיים. אומר הפסוק, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד. למה הוא נכנס לתוך אוהל מועד? להתפלל לקדוש ברוך הוא, בבקשה אל תבייש אותנו. אל תעביר אותנו כזאת בושה. איזה עוגמת נפש היה לאהרון באותו זמן, שהוא צריך תפילה מיוחדת כדי לא להתבייש. עכשיו 60 ריבו גברים, חוץ מהנשים והילדים, מחכים שתרד אש מן השמיים, ואהרון תולה את זה שהוא בעצמו לא ראוי שתרד אש מן השמיים. אז זה הדבר הראשון שקרה. לאחר מכן, ירדה אש מן השמיים, ובאמת הייתה השראת שכינה, והיה גילוי אלוקות נורא מאוד בזמן הזה. איזה שמחה הייתה לאהרון, אחרי שכל זה הוא רואה, עברתי את מה שעברתי, התביישתי במה שהתביישתי, אבל ברוך השם, אחרי הכל, בסופו של דבר, ירדה אש מן השמיים. 5 דקות, 10 דקות אחרי זה, מה קרה? שני בני אהרון, נדב ואביהו, נכנסים להקטיר קטורת, וכמו נראה, תכף אנחנו נראה את זה, בלי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם. ועל כן, וימותו לפני השם, בהקריבם אש זרה. מיד, אהרון, שימו לב, אהרון עכשיו פועל, להשרות שכינה בעם ישראל. עד עכשיו הוא עבר את מה שהוא עבר מצד הבושה. סוף כל סוף, ברוך השם, ירדה אש מן השמיים, שרתה שכינה בעם ישראל. כל העם היה בשמחה עצומה ונוראית. מה קורה לאהרון? מאבד את שתי הבנים שלו. איזה עוגמת נפש עבר על אהרון במציאות הזאת. עכשיו הוא צריך, הוא משרה את השכינה בעם ישראל, ועכשיו הוא מאבד את שתי הבנים שלו. משה רבנו הלך מיד לנחם אותו. משה רבנו אמר לו, כי בהר סיני הקדוש ברוך הוא אמר לי, שכשביום חנוכת המזבח בקרובי אקדש. זאת אומרת, יהיה מישהו שיצטרך למות כקורבן, מדין קורבן, יותר גבוה מכל הקורבנות בשעת חנוכת המזבח. ואני חשבתי, והקדוש ברוך הוא אמר לי שזה הגדולים שביותר, הגדול בעם ישראל, ואני חשבתי שזה או אתה או אני. ועכשיו אני רואה שזה שני הבנים שלך, נדב ואביהו, מכאן שהם גדולים ממני וגדולים ממך. על כן בקרובי הקדש. וידום אהרון, אהרון קיבל את זה בשתיקה. אבל אחרי כל זה, יש פה איזה משהו שצריך להתבונן, צריך להבין אותו. בהתחלה אהרון בכלל מתבייש לחשוב שהוא הולך להיות הכהן הגדול.
לאחר מכן הוא היה חייב לשמוע את מה שמשה רבנו אמר לו, כי הוא אמר לו זה בדבר השם. הוא עושה את זה. אחרי שהוא מקריב את הקורבנות, מה קורה? לא יורד את אש מן השמיים. עוד בושה הוא עובר. ואומר מדרש רבה, הוא אמר למשה רבנו, אמר לו, משה, תזכור, תראה עכשיו שאני צדקתי שלא הייתי צריך להיות הכהן הגדול. אני יש לי את חטא העגל. אז משה רבנו נכנס והתפלל במיוחד, הוא נכנס לאוהל מועד בשביל להתפלל בשביל הבושה של אהרון, ירדה אש מן השמיים, ברוך השם הכל התמתק, כל הבושות שהוא הרגיש עד עכשיו הכל התמתק, לא עובר כמה דקות הוא מאבד את שתי הבנים שלו. יש פה משהו שצריך להבין אותו, אהרון עושה עכשיו את העבודה הכי גדולה. אמרנו קודם שבניין בית המשכן זה היה יום שקול כיום בריאת שמיים וארץ, שהשכינה שרתה בעם ישראל מאותו יום ואילך על עד ולנצח נצחים. איזה עבודה רוחנית גבוהה עשה אהרון באותו יום. ומצד שני, מה הוא עובר באותו יום אהרון? עובר את העוגמות נפש הכי גדולות, קודם כל הוא מתבייש. רק כך שהוא כופה עליו ללכת, אומר לו אתה צריך ללכת, אז לא יורדת אש מן השמיים עד שמשה רבנו לא נכנס לאוהל מועד להתפלל לה במיוחד. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא תעשה שהארון לא יתבייש, ירדה אש מן השמיים. ברוך השם, שמחה, התמתק הבושה, מיד הוא משקל את שתי הבנים שלו. לכאורה לא מובן, מצד אחד הוא עושה את העבודה, אחת העבודות הגדולות ביותר של כל הדורות, בד בבד הוא עובר את העוגמת נפש הכי גדולה. איך זה מסתדר שתי הדברים ביחד? אבל פה אנחנו לומדים, מפה לומדים יסוד מאוד גדול. ככל שאדם צריך לעשות עבודה רוחנית יותר גבוהה, צריך מאוד להישמר, האדם צריך מאוד מאוד להישמר. ממה להישמר? שמה השמחה שיש לו שהוא עושה את העבודה הרוחנית הגדולה הזאת, מה היא תעשה? תכניס בו מחשבות של גאווה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא מסובב את האדם בכאלה סיבובים, יכול להעביר על האדם את השפלות הכי גדולה, את הבושה הכי גדולה, את הצער הכי גדול, והקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אתה יכול לעשות את העבודה. מפה אנחנו רואים את היסוד של רבנו, שרבנו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל, מדוע רבנו אמר את זה? לא, רבנו ידע שהדורות שלנו יצטרכו לעבור בירורים גדולים בדבר הזה. אבל שימו לב, לפעמים האדם צריך לעבור כל כך מיני צער, וכל זה רק בשביל דבר אחד. לשמור אותו, שלא מתוך שמחה יתרה לא יגיע למחשבות של גאווה. זה דבר ראשון שאנחנו רואים בפרשה הזאת. לכן, צריך לדעת, לפעמים לא להתבלבל. אדם עובר לפעמים כל מיני בושות וצער, יכול להיות שעכשיו כל זה בשביל להכין אותך למשהו גדול מאוד. אבל אתה לא יכול, אדם לא יכול להתכונן לקראת הדבר הזה אם הוא לא יעבור את הבושה הזאת. לפני כמה שנים סיפרנו מעשה שמובא בגמרא, זה במסכת תענית בירושלמי. יש תלמוד בבלי, יש תלמוד ירושלמי. זה מובא בתלמוד הירושלמי במסכת תענית. סיפור נורא מאוד, הסיפור מספר שבתקופת רבי אבאו, רבי אבאו היה אחד מגדולי המוראים, ובאותו זמן הוא היה מרא דאתרא דארץ ישראל. והוא אחד מגדולי מעבירי התורה בכל הדורות. בתקופתו היה בצורת ולא ירד הרבה זמן גשם. ואז לא יורד גשם, אי אפשר לייבא גשם מטורקיה, וגם לא אי אפשר להתפיל את המים. אין גשם, זה שאלה של ממש פיקוח נפש, של רעב. התפללו, לא הצליחו לפעול שירד גשם. לא הצליחו להוריד גשם. עד שרבי אבאו, לא הייתה לו ברירה, הוא עשה שאלת חלום, הוא אמר, תגלו לי, מה נעשה כדי שירד גשמים? לא יורד גשמים, כבר כמה חודשים לא יורדים גשמים. אמרו לו בחלום שיש אדם ששמו פנטקקה, ואם הוא יתפלל שירדו גשמים, אז ירדו גשמים. רק הוא יכול להמתיק את זה. מיד בבוקר ציווה רבי אבאו על כל השליחים, תלמידי חכמים, לכו תחפשו בן אדם שקוראים לו פנטקקה. הלכו, חיפשו, מצאו אותו, אמרו לו, תראה, שלח אותנו רבי אבאו, זה כולם הכירו אותו, היה מרא דאתרא דארץ ישראל. רבי אבאו שלח אותנו אליך להגיד לך שתתפלל שירדו גשמים. הוא לא הבין, הוא אדם פשוט, לא הבין, התפלל, ירדו גשמים. שלח, רבי אבאו רצה לדעת מי זה הפנטקקה הזה שיש לו כזה זכות. המוראים שהם היו גדולי התורה,
היו יכולים לחיות מתים המוראים, גילוי אליהו זה לא היה דבר חריג אצלהם, כאלה גדולים היו בתורה, כל התפילות שלהם לא הועילו, אז הלכו ושלחו, הלך רבי אבאו, רצה לדעת מה הזכויות שיש לרבי אבאו, לפנדקקה, שלח וקרא לו, טוב, הגדול הדור קורא לי, הוא בא אליו, פנדקקה בא אליו, אמר לו, שאל אותו רבי אבאו, מה, שאלה ראשונה, להיכנס איתו בשיחה, להכיר אותו, שאל אותו, רבי אבאו, פנדקקה, מה אמונותך? כמובן, במה אתה עוסק? אמר לו, 5 עבירות אני עושה כל יום. שאל אותו, לא, 4, 5. שאל אותו, רבי אבאו, איזה עבירות אתה עושה כל יום? הוא אמר לו, אני שומר בית הזונות. ואז הוא מנה 5 עבודות שיש לו שמה, הוא אמר, כל עבודה זה עבירה, אני עוזר למקום הזה, אני אחראי שם על המקום, לא בעל הבית, אבל עובד שם, עושה כל יום 5 עבירות. אמר לו רבי אבאו, רבי אבאו אמר לפנדקקה, תגיד לי, ירדו גשמים, אנחנו התפללנו, צעקנו, לא ירדו גשמים, אתה התפללת, פעם אחת ירדו גשמים, יש לך בטח איזה זכות מיוחדת, תגיד לי מה הזכות שלך? אמר לו רבי אבאו, לא יודע, אני לא זכור לי שיש לי איזה זכות. פנדקקה, אמר לו, פנדקקה אמר לו, אני לא זוכר שיש לי איזה זכות. אמר לו, רבי אבאו, ודאי יש לך זכות. ככה זה לא סתם, בשמיים זה לא הולך פרוטקציות. אם ירדו גשמים בברוכה, חייב להיות שיש לך איזה זכות. תזכר. ניסה להיזכר, אחר כך אמר לו, תראה, אני אגיד לך, מעשה בא לי עדיין לפני כמה שנים. היה מקרה, באה לאישה ורצתה לעבוד פה. אמרתי לה, ביתי, למה את רוצה לעבוד פה? היא אמרה לי, שלקחו מעניות, בעלה חייב הרבה כסף, ולא יכל להחזיר את הכסף, אז לקחו אותו, זרקו אותו לבית האסורים. פעם היו עושים ככה, אנשים לא הוגנים, היו עושים את זה. אז אמר לה, הפנדקקה, אמר לאותה אישה, זה לא המקום בשבילך. את לא, זה לא המקום בשבילך. הלכתי ומחרתי את כל מה שהיה לי. את המיטה שלי, את הסמיכות שלי, את הסדינים שלי, אז היה דברים שווי ערך, מכרתי את הכל, נתתי לה את הכסף ואמרתי לה, ביתי, לכת תפדי את בעלך. היא הלכה. אמר לו רבי אבאו, ראוי אתה שירדו גשמים עבורך לישראל. כל המפרשים של הירושלמי פה שואלים שאלה. שואלים פה שאלה. נכון, ברוך השם, עשה מצוות חסד. עשה מצוות חסד גדולה. אבל בתקופת רבי אבאו לא היה עוד צדיקים שעשו מצוות חסד ואולי יותר גדולות מהמצווה הזאת. נכון, אנחנו מעריכים את זה, מכבדים את זה מאוד, אבל אחרי הכל שהמוראים התפללו שירד שמים ולא מתקבל את תפילתם. ופנדקקה מתקבל את תפילתו ויורדים גשמים לעם ישראל בשבילו. מה הסוד? זו שאלה שכל המפרשים של הירושלמי שואלים. אומר הרב דסלר בספר מכתב מליהו בכרך ב', אומר ככה הרב דסלר, אומר, מדוע המצווה של פנדקקה הייתה כל כך חשובה ויקרה בשמיים, שהוא זכה שגשמים ירדו בעבורו? אומר ככה, אומר הרב דסלר, מכיוון שהיה לו 5 עבירות כל יום, והיה מלא בושה, הוא לא היה אדם מופקר, פשוט היה אנוס, אולי היה אפשר לעשות מסירות נפש, אבל הוא היה אנוס בדבר הזה, הוא היה מלא בושה, הוא כל הזמן היה מתבייש, לכן שרבי אבאו שאל אותו, מה אמונותך, מה אתה עוסק? מיד אמר לו, 5 עבירות אני עושה כל יום. רואים עד כמה שהיה, הרב דסר אומר, הוא היה מלא בושה. אומר הרב דסר דבר נורא, הוא אומר, הבושה שהוא הרגיש, היא שמרה על המצווה שלו שתהיה נקייה לגמרי. זה צריך לדעת שיש יסוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, שנותן לאדם לפעמים בושה בעניין מסוים, למה? כדי לשמור על המצוות שלו שיהיו נקיות. כל כך פוגם מחשבת הגאווה, שאדם עושה משהו והוא מתגאה בזה, זה כל כך פוגם בערך המצווה, שלפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שאדם עשה איזה מצווה מאוד מאוד גדולה, או שהוא יכול לעשות איזה מצווה מאוד גדולה, הוא דואג שהאדם הזה יהיה בבושה כדי שלא תיפגע המצווה הזאת, הוא שומר לו על המצווה הזאת, למעשה הבושה שומרת על המצווה, על המצווה. אז זה אנחנו רואים את זה גם פה אצל אהרון, אותו יום שאהרון ממשיך את השראת השכינה, בחינה הכי גבוהה שהייתה בעם ישראל, בין הבחינות הגבוהות ביותר, הימים אחד הגדולים ביותר שהיה לעם ישראל בכל ההיסטוריה, מי שפועל את כל הפעולה הזאת, אותו יום זה יום של בושה וצער בשבילו. כל זה למה? כדי לשמור עליו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה, מה כל העניין של נדב ואביהו? מה קרה בעצם עם נדב ואביהו? עכשיו ירדה שכינה לעם ישראל. והקדושה עצומה התגלתה בעולם, שחזל אומרים שקול היום הזה כיום בריאת העולם.
מה כתוב על נדב ואביהו? ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו. מחתה זה היה כלי שהיו שמים שם את האש ואת הקטורת. וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני השם אש זרה שלא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. ויאמר משה לאהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור בקרובה יקדש. משה רבנו, הרי כל מה שהוא מדבר זה דיבורי אמת. משה רבנו לא מדבר סתם ככה. זה לא, אנחנו מפריזים בדיבורים, מגזימים קצת בדיבורים. משה רבנו זה משה אמת ותורתו אמת. כל דיבור של משה רבנו זה האמת לאמיתה. הוא אומר לאהרון, משה רבנו אומר לאהרון, שהוא אומר, נדב ואביהו, מזה שהם מתו, מזה שהם מתו עכשיו, אז נדב ואביהו, הם באמת הגדולים ביותר בעם ישראל, והם יותר גדולים ממני וממך, נדב ואביהו. אז נדב ואביהו, מכאן אנחנו רואים שבאמת הם היו צדיקים מאוד גדולים. אז מה בעצם, אם הם היו צדיקים מאוד גדולים, נדב ואביהו, מדוע נדב ואביהו בעצם, מדוע הם מתו? מה הסיבה שהקפידו עליהם כל כך? וגם בכלל, מה זה העניין הזה? מה הם רצו בעצם לעשות? ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו ויתנו בהם אש ושימו עליה קטורת. הם באים להקטיר קטורת. תכף נראה איפה מקטירים את הקטורת. אבל התורה אומרת, האש הזאת שהם שמו על המחתה נקראת אש זרה. מה זאת אומרת אש זרה? מדוע זה אש זרה? מה זה המושג הזה אש זרה? אשר לא ציווה אותם. זאת אומרת שבכלל הם עשו דבר שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותם. לכאורה למה הם עשו את זה? מה הסיבה שנדב ואביהו בעצם עשו דבר שלא ציוו אותם? וכי חסר עבודות, חסר מצוות, הם הבנים הבכורים, הגדולים של אהרון, הולך להיות פה עכשיו, גם היום וגם לכל הדורות, לכל יום ויום, לנצח נצחים, יש לכם הרבה עבודה. למה אתם עושים דבר שלא ציוו אתכם על הדבר הזה? חז"ל מאוד מסתפקים בדבר הזה, והם אומרים כמה סיבות נענשו נדב ואביהו. יש אומרים שנכנסו שטויי יין למשכן. וכי אם הם כאלה צדיקים גדולים, מה יעלה על הדעת מה הם השתקרו? מה זה שטויין? יכול להיות שנדב ואביהו עכשיו ביום כזה גדול, כזה קדוש, מה, לקחו בקבוק יין, גמרו בקבוק יין, מה זה פורים עכשיו? איך זה יכול להיות שהם עשו כזה דבר? מה? זה היה בפורים? לא, זה לא היה בפורים, זה היה בראש חודש ניסן. היום השמיני, זה ראש חודש ניסן. זה דבר אחד. דבר שני, כתוב שהם הורו הלכה לפני משה רבנו. איזה הלכה הם הורו לפני משה רבנו? וזה שהם נכנסו, שהוא לא ציווה אותם, זה נקרא שהם הורו הלכה לפני משה רבנו. סיבה נוספת שהם הורו, שכתוב, מה זה אש זרה? מה הכוונה אש זרה? אש זרה הכוונה, קטורת, שהיו מקטירים קטורת, היה צריך להביא אש מהמזבח החיצון. תכף נראה את הפרטים של זה. הם הביאו אש מהבית. זה נקרא אש זרה. זה אחד הפירושים מה זה אש זרה. שהם הביאו את זה מהבית, לא הביאו את זה מהמזבח החיצון. דבר שלישי, דבר נוסף, אמרו נדב ואביהו לא נשאו נשים. הם היו רווקים. הם לא נשאו נשים. וגם זה אבון היה בידם שהם לא התחתנו, נדב ואביהו. כל זה עדיין לא מובן, אם נדב ואביהו כל כך גדולים, מגדולי גדולי הצדיקים שבעם ישראל, איך יכול להיות שהם שתו, למה הם עשו דבר שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותם, ולא משה רבנו ציווה אותם, ואם יש הלכה שצריך להביא אש מהמזבח החיצון, ואתם יודעים את זה, למה הבאתם אש מהבית? וגם, דבר נוסף, הזוהר הקדוש אומר שעיקר הסיבה, עיקר האבון שלהם היה שהם לא נשאו נשים. שהם לא התחתנו. אז באמת למה הם לא התחתנו, נדב ואביהו? אם הזוהר אומר שעיקר ההקפדה עליהם הייתה על זה שהם לא נשאו נשים, אז למה באמת הם לא התחתנו? וכל זה גם מה רצו נדב ואביהו? כדי להבין בעצם את כל המהלך הזה, יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, נגיד קצת הקדמה, כדי להבין בעצם את כל העניין של נדב ואביהו. דבר ראשון, נדב ואביהו, בשעה שהם מתו, הם חזרו לעולם לא בדרך של הולדה, אלא בדרך של התאברות. מתי הם התאברו ובמי הם התאברו? ובשעה שפנחס הלך להרוג את זמרי בן סלו, כתוב בשער הגלגולים, רבנו אריה הקדוש אומר, זה גם כתוב בזוהר, רבנו אריה יותר מרחיב את זה, אומר, בשעה שפנחס הלך להרוג את זמרי בן סלו ואת כוסבי,
בקנו את קנאת השם, הנשמות של פנחס ושל של נדב ואביהו התעברו. יש כזה דבר שאדם מקבל תוספות רוחניות, פנחס קיבל את שתי הנשמות של נדב ואביהו. ומי זה פנחס? אליהו הנביא, הם אליהו הנביא. הרבה נוערי אומר, באליהו הנביא יש שלוש נשמות, האמת הוא שאומר אפילו ארבע, אבל השלוש נשמות הידועות זה נדב ואביהו ופנחס. אז מכאן אנחנו רואים שהם בכלל מבחינת אליהו הנביא, עכשיו הם מלאכים, הוא מלאך אליהו הנביא, והם מבשר הגאולה. עד הבא אנחנו רואים את גודל המעלה של נדב ואביהו. מה עומק הדבר? מה עומק הדבר של כל המעשה של נדב ואביהו? כדי להבין את זה קצת, יש גם בבית המקדש וגם במשכן היו שתי מזבחות. היה מזבח בחצר של המשכן, וזה מזבח הנחושת שעליו היו מקריבים את הקורבנות. מלבד זה, בתוך אוהל מועד ובבית המקדש, זה היה בתוך הבית, בתוך הכוונה, בתוך ההיכל, במקום מקורה, כי המזבח הנחושת, מזבח הקורבנות הוא תמיד באוויר, בחצר. גם בבית המקדש זה היה בחצר. ואילו יש עוד מזבח אחד שהוא עשוי מזהב, זה מזבח זהב, שהוא נמצא בתוך ההיכל או במשכן, הוא היה בתוך האוהל. ומה היו עושים על המזבח הזהב? לא היו מקריבים עליו קורבנות, אלא מה היו עושים עליו? מקטירים קטורת. על המזבח הזה היו מקטירים קטורת. יש בכללות, יש שתי עבודות, יש עוד כמה עבודות, אבל בכללות יש שתי עבודות: עבודת הקרבת הקורבנות במזבח החיצון, הקטרת הקטורת במזבח הפנימי. מה זה שתי העבודות האלה? כי כל דבר שהיה בבית המקדש או במשכן, זה מרמז על עניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. שתי המזבחות האלה, החיצון מהנחושת והקורבנות, והמזבח הפנימי מזהב והקטרת הקטורת, זה מרמז למעשה על שתי מדרגות כלליות בעבודה שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. בכלליות יש, כמובן שיש בזה פרטות הרבה מדרגות, אבל בכלליות יש בזה שתי מדרגות. יש לנו עבודה שנקראת עבודת המזבח החיצון, שעליו מקרימים את הקורבנות. ויש אצלנו, בתוכנו, יש עבודה של הקטרת הקטורת. הקרבת הקורבנות זה למעשה, מה היו מקריבים על גבי המזבח החיצון? את הקורבנות. מה זה הקורבנות? בהמות, נכון? יש גם עופות ומנחה, אבל בעיקר זה קורבן, זה הבהמות. זה היה עיקר הקורבנות, והבהמות, למה הם מרמזים ובאיזה מקום הם פועלים? הבהמות הם כנגד הנפש הבהמית שבתוכנו. יש, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, שלח את הנשמות לעולם הזה, בדרך, אנחנו מתלבשים, אנחנו מקבלים לבושים, כי הנשמה למעלה למעלה היא בלי גוף, אין לה את הלבוש של הגוף. אז קודם כל קיבלנו לבוש של גוף, אבל קיבלנו עוד לבוש אחד. ומהו הלבוש הנוסף? מה? נפש בהמית. נפש בהמית. מה זה הנפש הבהמית? נפש בהמית זה למעשה אותו חלק רוחני שבתוכנו, חלק רוחני, נפשי שבתוכנו, שרוצה את כל התאוות של העולם הזה. כל השיגונות שאנחנו עוברים בעולם הזה, זה בגלל המלחמה בין הנשמה האלוקית שבתוכנו לבין הנפש הבהמית שבתוכנו. בשעה שהנשמה האלוקית רק רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הנפש הבהמית רוצה בדיוק הפוך. זה צריך, אם רוצים לדעת מה זה, היחס ביניהם זה 180 מעלות. זה פלוס מינוס. הנשמה האלוקית רוצה רק טוב, אמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוחניות, הנפש הבהמית רוצה רק גשמיות. לכן העבודה שלנו היא מאוד מאוד קשה. מה העבודה שלנו? זה מצד הנפש הבהמית, היא רוצה את התאוות של העולם הזה בלי גבולות, במקום של הנפש הבהמית אדם הוא מאוד אנוכי, רק הוא רוצה לקבל, רק ליהנות וכן הלאה. והעבודה שלנו זה לעלות את כל כוחות הנפש הבהמית למעלה. זה העבודה של המזבח החיצון. כל מה שהיו מקריבים את הקורבנות על גבי המזבח החיצון, והייתה אש מן השמיים יורדת, היה אש של המזבח, היו מביאים אש כפשוטו, וגם הייתה יורדת אש משמיים, שזה מרמז, מה זה האש הזאת? האש זה, האש שהייתה מצד שאנחנו היינו עושים, שמים אש על המזבח, זה ההתעוררות שלנו להעלות את הנפש הבהמית למעלה, לבטל את רצונות התאוות של העולם הזה ולהעלות את זה ולקדש אותם. אבל כנגד זה אנחנו לא יכולים לעשות את העבודה הזאת, צריך סייעתא דשמיא, הייתה יורדת אש מן השמיים שהייתה מסייעת להעלות את הקורבנות. העבודה שלנו בהקרבת הקורבנות, מה שזה פועל ומרמז בעבודה שלנו, הקרבת הקורבנות זה להעלות את התאוות הגשמיות שלנו ולקדש אותם. זאת אומרת, בעיקר העבודה הזאת זה אנחנו,
אנחנו פועלים בעניין של הנפש הבהמית, התאוות של העולם הזה, אנחנו פועלים לחבר אותם ולקשר אותם עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא הלב, לא רצונות הלב שלנו ישלטו עלינו, אלא אנחנו נשלוט על רצונות הלב. כי באמת אדם צריך לאכול בעולם הזה. אם ניקח לדוגמה תאוות האכילה, אדם צריך לאכול בעולם הזה, לא, אי אפשר להתקיים בעולם הזה בלי אכילה. אבל לא תאוות האכילה תקבע לנו איך אנחנו נאכל, אלא אנחנו נקבע לתאוות, ללב שלנו איך אנחנו נאכל. בפשטות ההבדל הוא בערך 7 שניצלים. לפי השכל הישר מספיק לבן אדם לאכול שניצל אחד. זה 400 גרם, זה מספיק לאכול. אבל לפי הנפש הבהמית זה 8 שניצלים. לכן ההבדל ביניהם זה 7 שניצלים. ביניהם. התאווה רוצה בלי גבולות. כל הנקודה של התאווה זה לפרוץ כל הגבולות, ובבחינת התרבות המערבית זה כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. אתם יודעים, בתרבות המערבית זה, יש כזה יסודות, בכל תרבות יש יסודות, היסודות של התרבות המערבית זה, שאם לבן אדם יהיה איזה אפשרות להשיג איזה תאווה, והוא לא ישיג אותה, הוא ייתן את הדין על זה. לכן היום אנשים רוטבים אחרי התאוות, בעירת שבי, מפחדים שהם יתלו את הדין על זה. יש איזה תאווה בעולם שאני יכול להשיג ואני לא ישיג, אז הוא מפחד, וככה חינכו. זה חינוך מגיל צעיר, זה מגיל 3 מתחילים החינוך הזה. כל הנפש הבהמית זה בלי גבולות, בלי שליטה. למעשה אדם שחי על פי הנפש הבהמית, הוא חושב, הוא אומר, אני בעצם אדם חופשי, חירות. אתה לא חופש, נהפוך הוא, זה לא חופש וזה לא חירות. אתה לא יודע כמה אתה משועבד לנפש הבהמית. היא קובעת לך בעצם את הסדר חיים. כל החיים של הבן אדם מסתובבים למעשה במעגל סביב הרצונות של הנפש הבהמית. רק הבן אדם זה דמיון. אדם נדמה לו שהוא עושה מה שהוא רוצה. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה עושה מה שהיצר הרע שלך אומר לך לעשות. זה, אין לך שיעבוד יותר גדול מזה. ולעומת זה, הנשמה האלוקית, ומה זה הנשמה האלוקית זה שהשכל שולט על הלב. ואז האדם, כי אנחנו כן צריכים להשתמש בגשמיות העולם. נתנו דוגמה, אכילה ושתייה, אבל זה עוד, יש עוד תאוות. אדם צריך כסף בעולם הזה. יש את התאווה הידועה, יש מצווה גם לפרו ורבו, מילאו את הארץ. יש מקומות שאדם צריך להשתמש בתאוות של העולם הזה. אבל אנחנו נקבע, זאת אומרת, על פי התורה, על פי הצדיקים, על פי הדת האמיתית, אנחנו נקבע מתי להשתמש ומתי לא, ולא זה ישפיע ויקבע לנו. זה למעשה שתי דברים הפוכים לגמרי. בשביל זה אנחנו יודעים, הרי אנחנו יודעים שבאמת מאוד קל לדבר על הדבר הזה, אבל בשעת הניסיון כולנו יודעים שזה זה, זה אש, זה בוער. לכן יש עבודה, עבודה הזה, וזה נקרא עבודה של המזבח החיצון, היו זובחים, היו מעלים את האיברים של הקורבנות על גבי המזבח החיצון, שזה כנגד העבודה שלנו לקדש את הנפש הבהמית. לקדש את הנפש הבהמית זאת אומרת, אנחנו שולטים על הלב, לא הלב שולט עלינו. זה, כל, זה, כל, זה נקרא לקדש את הנפש הבהמית. זה הבנה אחת. יש הבנה עוד קצת יותר לעומק הדבר, בכל המושג של הנפש הבהמית, ואנחנו רואים שבדור שלנו זה ניסיון עצום. כתוב בזוהר הקדוש שהתאווה הידועה זה מדורה, כך אומר הזוהר הקדוש, זה מדורה של 70 שמשות. 70 שמשות, אתם יודעים מה הטמפרטורה של שמש? של שמש אחת. אתם יודעים מה הטמפרטורה? מה? 50 מיליון מעלות צלסיוס. נכון. 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. זאת אומרת שהתאווה הידועה בוערת בעולם ב3.5 מיליארד מעלות צלסיות. מי יכול לעמוד בזה? מי לא יסרף בזה? איך אפשר לעמוד בזה? אז לפני כמה שנים שמעתי מהרב שאמר שמכיוון שרבנו שמע את הדיבור הזה, ראה את הדיבור, גם הביא את זה בלקוטי מוהר"ן, את הדיבור הזה של הזוהר, אז רבנו גילה לנו את הסוד איך אפשר להמתיק את האש הזאת. האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. האדם ייקח את עצמו, עם כל 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס, טוב, יש כאלה שקצת יותר מתונים, אז זה 2 מיליארד בוער בהם, מיליארד בוער בהם, אבל מי יכול לעמוד בכאלה טמפרטורות? אז הרב אמר, אי אפשר לעמוד בטמפרטורות, קח את עצמך, זרוק את עצמך על הציוד של רבנו, תשתתר ותגיד לרבנו, קח את כל האש הזאת ותעלה אותה לאן שצריך. כל זה, זה נקרא עבודת המזבח, החיצון, עבודת המזבח החיצון. יש עוד הבנה בדבר הזה, עוד הבנה בדבר הזה. אנחנו רואים, כשכל אחד שאנחנו מתבוננים, למעשה התאוות זה כוח בנפש שמשתוקק לאיזשהו סוג של תענוג. נדבר בלשון עדינה על עוגת קצפת.
והמבין יבין שזה הולך על כל הדברים הגשמיים. בשעה, למה האדם בעצם רוצה לאכול עוגת קצפת? בפשטות, למה הוא רוצה לאכול עוגת קצפת? כי טעימה, נכון? הטעם הטוב של העוגה למעשה גורם תענוג בלב ובנפש של האדם. לכן אנחנו רוצים את זה. השאלה היא כזאת, שאלה פה מאוד עמוקה. האם הטעם הטוב והתענוג שאנחנו מרגישים מצד מה הוא בא? האם זה בא מצד הקדושה או בא מצד הטומאה? מצד מה זה בא? צריך לדעת כלל ויסוד מאוד גדול. כל תענוג שגורם, שנגרם באדם, חייב לבוא מצד הקדושה. לטומאה אין שום תענוגים באמיתיים לתת לנו. כל התענוגים, גם אם הם באים מצד היצר הרע, בפנימיותם, זה באמת תענוגים של הקדושה. זה לא תענוגים של הטומאה. למה? כי ליצר הרע אין שום דבר לתת לנו. אז לכאורה, לפי זה, אם כל תענוג זה של הקדושה, אז מה זה טומאה? הרי אנחנו יודעים שכל כוח הטומאה לפעול בנו, לפתות אותנו, להטעות אותנו, לבלבל אותנו, זה בא מזה שהם כביכול אומרים, אנחנו נותנים לכם תענוג. אנחנו רואים שהתורה אומרת על דברים מסוימים שמותרים, ועל דברים אחרים שהם אסורים. לכאורה, אם כל התענוג שיש בעולם, זה רק בא מצד הקדושה, מה בכלל זה הטומאה? אז מה זה בכלל הדבר התמש, ולמה התורה אוסרת עלינו דברים מסוימים? אם אתה אומר אם אנחנו אומרים שכל השורש זה מצד הקדושה, למה יש בכלל איסורים בתורה? באמת, זו שאלה מאוד עמוקה, הנקודה הזאת. הנקודה היא, שנכון שעצם התענוג עצמו, הוא חייב להיות רק מצד הקדושה. מדוע? כי זה יסוד גדול מאוד. רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת תענוג לאדם, ושמחה בלב. אין שום מציאות אחרת, אלא, בשביל הבחירה, בשביל הניסיון, הקדוש ברוך הוא ישאיל לכוחות הטומאה תענוגים מסוימים. וכל הכוח של הטומאה זה לא עצם התענוג, אלא זה רוח טומאה ששורת על התענוג הזה. ומה היא הרוח הטומאה ששורה על התענוג הזה? ואיפה אנחנו יכולים לדעת אם זה תענוג של קדושה או של טומאה? התורה והצדיקים מגלים לנו. אנחנו לא יכולים לדעת את זה מעצמנו. אדם מעצמו לא יכול לדעת ששוחטים פרה לפי כל ההלכות, אז הבשר הזה זה בשר שבא מצד הקדושה, ואם פוסלים את השחיטה, אז זה כבר זה איסור, זה בא מצד הטומאה. מצד עצמנו אנחנו לא יכולים לדעת את זה. רק התורה מגלה לנו מה בא מצד הקדושה, בא מצד הטומאה. ומהי רוח הטומאה? רוח הטומאה זה רוח דמיונית. זה נקרא, רבנו קורא לזה כוח המדמה. זה רוח דמיונית, שמה בעצם, מה המהות שלה? ברגע שאדם חלילה לוקח תענוג מצד הטומאה שהתורה גילתה לנו את זה, הרוח הדמיונית באה ואומרת לאדם, תדע לך, אני נתתי לך את התענוג הזה, לא הקדוש ברוך הוא נתן לך את התענוג הזה, והאדם מתבלבל. זה נקרא מכחישים פמליה של מעלה. זאת אומרת שכל הדברים האסורים ששורה עליהם רוח טומאה, משמעות הרוח טומאה זה שהיא בעצם מפרידה, היא עושה שתי רשויות, שתי מלכויות בבריאה. היא יכולה להגיד, הרוח טומאה יכולה להגיד כזה דבר לאדם. תשמע, אני לא מכחישה שיש את הקדוש ברוך הוא. הוא יכול גם לתת לך תענוגים, אבל לא כדאי לך להתעלם מהתענוגים שלי, כי לי יש תענוגים, עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. והיא טוענת לפנינו את הטענות האלה. ולפעמים אנחנו גם שומעים לה, מקשיבים ליצרה בדבר הזה. פירוש הדבר שרוח הטומאה, רוח הגשמיות, הנפש הבהמית, זה בעצם הטעיה ושקר. שהיצר הרע, התורה אמרה לנו, תדע לך, במקומות האלה יש שם רוח טומאה. אם אתה תיקח את זה, תקבל ותיקח מזה תענוג, אתה תפריד את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אתה תקבל על עצמך עוד מלכות. וזה, לכן אנחנו רואים שהתאוות הקשות של העולם הזה, תמיד יש שם לשון של מלכות ואלילות. שימו לב, אחד התאוות הקשות זה ממון. באמת יש ממון שהוא כולו קודש. יש עושר השמור לבעליו לברכה. אם אדם זוכה לעסוק בממון, במצוות, בצדקה, לעזור לעניים וכן הלאה, זה נקרא עושר השמור לבעליו לברכה. אבל חז"ל אומרים, יש עושר שמור לבעליו לקללה. מה זה עושר שמור לבעליו? ברגע שאדם משיג את הממון, לא לפי הדרך שהתורה מרשה לנו את זה, גניבה, גזלות, שקר, מרמה וכן הלאה, זה שורה שם רוח טומאה. מה זה רוח טומאה? אדם יתחיל לעשות עבודה זרה מהממון עצמו. לכן אנחנו רואים שברגע שעושים עבודה זרה מהממון עצמו, עושים עבודה זרה גם ממי שיש לו הרבה ממון. זה מעשה מבעל תפילה. לכן אנשים מאוד מאוד עשירים, איך הם מכונים בלשון של העולם? איך קוראים לאנשים מאוד מאוד עשירים? אלי הון, אלי ממון.
שימו לב, מה זה אלי הון, אלי ממון? איך נכנס המושג הזה? זה לא יודע, זה... מה? זה אליל. זה, זה... ומשמיים, זה מכוון משמיים, זה מכוון משמיים הדבר הזה, כדי שנבין שיש בזה בעצם עניין של עבודה זרה. אנחנו הפרדנו, הפרדנו בין הקדושה לבין הממון. עוד מקום שיש ניסיון, אולי הניסיון הכי גדול, רבי נתן מסתפק, מה הניסיון יותר גדול, ממון או התאווה הידועה? שימו לב, בתאווה הידועה, שמה, מה? לא, ודאי שיש, אבל לא, ניקח, זה נכון, אבל ניקח את צד התאווה עצמה. שימו לב, גם שמה יש לשון של מלכות, נכון? גם שם יש מלכת היופי, מלכה זה, מלכה זה, זה, זה ממליכים בעצם, המושגים האלה נכנסו משמיים בהשגחה פריטית, שאנחנו נבין, נתנו מלכות ואלילות נפרדת. זה כל היסוד של העבודה זרה. כל היסוד של העבודה זרה בעולם, זה בעצם לתת מלכות נפרדת. זה הרוח התומה ששורה בתענוגים מסוימים, האדם מתחיל לעבוד עבודה זרה. מה עבודה זרה? מדוע זה נקרא עבודה זרה? כי בפנימיות בעצם היא באה וטוענת לנו, היא טוענת בתוכנו, לפעמים בצורה מפורשת, לפעמים בהבלעה, מסתירה את עצמה. היא באה וטוענת, יש מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא, והיא המציאות הזאת נותנת תענוגים, נותנת חיים, נותנת עושר וכן הלאה, וזה כל היסוד של העבודה זרה. בעבודה של לתקן את הנפש הבהמית, לתקן את הנפש הבהמית זה הכוונה לבטל את רוח התומה הזאת. זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. כל זה הבחינה של העבודה של המזבח החיצון. לסבוח את הבהמות זה לסבוח את הנפש הבהמית. זה לקשר את הנפש הבהמית למעלה. בפשטות, איך הלכה למעשה, מהי העבודה שלנו? דבר ראשון זה כמובן להשתדל כמה שאפשר לעשות את הדברים על פי מה שהתורה אומרת לנו. לא לעשות דברים שהם אסורים על פי התורה. זה עבודה ראשונה, זה דבר ראשון. אבל לצערנו הרב, הדור שלנו עובר אין סוף ניסיונות, אין סוף קשיים, ולפעמים אם זה במחשבה או בדיבור או במעשה או ברצון, לא מצליחים ללכת לפי התורה, לא תמיד אנחנו מצליחים ללכת לפי התורה. פה זה העצה שרבנו אמר, הצעקה לשם והמחאה. זאת אומרת, גם אם יתגבר בתוכנו התאווה או הבלבול וכן הלאה, לא ליפול בדעתנו מהדבר הזה, לא ניפול מדעתנו מהדבר הזה, אלא גם ממקום שאנחנו כן נפלנו, ניצק משם על הקדוש ברוך הוא. ובאמת, אם אדם נפל בתאוות גשמיות, מה זה אם אדם נפל? כל הדור שלנו נפל בתאוות גשמיות, זה לא אם אדם. בדור שלנו זה לא אם אדם, כל אדם נפל בדור שלנו, אולי כשנפל, אולי יש, אני לא נגיד, אולי יש כמה צדיקים בדור, שאולי הם לא, אבל ודאי, רובה של הדור ודאי נפל בתאוות הגשמיות. רבנו אומר, אל תתייאש ואל תיפול בדעתך מהדבר הזה, אלא תצעק ותעשה מחאה מתוך המקום הזה. עכשיו, אם נתבונן מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא? אדם רוצה לחזור בתשובה. הוא יודע את האמת. הוא אומר, השם אמת, התורה אמת, אני רוצה לחזור בתשובה. למה כל פעם מגבירים בתוכו את הניסיונות? מדוע הוא עובר כל פעם מחדש את הניסיונות? באמת, בעומק הדבר, יש בזה תיקון מאוד גדול. מדוע? כי אמרנו שכל העניין של התאוות והדברים האסורים זה בעצם להפריד את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה עבודה זרה, יש פה עוד מלכות. מה הקדוש ברוך הוא עושה כשאדם רוצה לחזור בתשובה? הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, טוב, דבר ראשון, מוציא אותו, עוזר לו, רץ, אבל אחרי זה חוזר ונאור, זה הלכות פסח, זה חוזר ונאור, כל היצרה חוזר ונאור, ואז האדם מצטער, הוא מצטער על זה. אז כל פעם שעובר עליו איזו ירידה, נפילה, המחשבה לא טובה, הרצון לא טוב, אם הוא שומע לכל רבנו, מה הוא עושה? הוא צועק מהמקום הזה, עושה מחאה, הוא צועק. בזה הוא מתקן בעצם את דין העבודה זרה. כל עניין העבודה זרה הוא מתקן בזה. כי בעבר, אתה הלכת, כל אחד הלך לתאוות מתוך פירוד מהקדוש ברוך הוא. ובעצם המלכת על עצמך איזה מלכות בדבר הזה. עכשיו, איך תתקן את זה? שיחזירו לך את הניסיונות האלה, ודווקא משם אתה תתחבר עם הקדוש ברוך הוא על ידי הצעקות. לכן, צריך כל אחד לעבור בחינות כאלה של ניסיונות, כדי שהוא יוכל מתוך המקום הזה לתקן בעצם את מה שהוא עשה בעבר. בעבר הפרדת, עכשיו מהמקום הזה שבעבר הפרדת, עכשיו אתה תחבר.
תתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו צריכים לדעת לא להתייאש ולא להתפעל מכל מה שעובר עלינו. יורדים גלים, יורדים גלים, זה רוחות נושבות בעולם. פתאום אדם חודש ימים היה רבי שמעון בר יוחאי, בחודש אחרי זה פתאום רוצה לנסוע, יום אחד אחרי החודש הזה רוצה לנסוע לתאילנד, הוא לא יודע אפילו מה קרה לו. פתאום אדם קם בבוקר ורוצה לנסוע לתאילנד, הוא לא מבין מה עובר עליו. כל זה למה? כי שתצעק לשם מתוך המקום הזה. בעבר רצת למקום הזה מתוך מציאות של עבודה זרה, הפרטת את הקדוש ברוך הוא, בעצם המלכת פה איזה מלכות של ממון, של התאווה הידועה, של תאווה תחילה, כל הדמיונות של העולם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר, מהי התשובת המשקל שאני אעביר אותך את הניסיונות האלה, ועכשיו אתה תתחבר איתי מתוך המקום הזה. לכן זה מעלה גדולה מאוד שאדם לא מתייאש מכל מה שעובר עליו. כי באמת, הרבה פעמים נדמה לנו, רגע מה, אני בעצם לא עשיתי שום דבר, לא תיקלתי שום דבר, לא רק זה, רק חזרתי בתשובה, אני רוצה את התאוות עוד יותר, מה קורה פה, מה הולך פה? לא להתבלבל. זה, אתה כן חוזר בתשובה, אתה כן מתקן. רק יש כזה תיקון זה, באותו מקום, כמה שהמלכת עבודה זרה, עכשיו אתה תצעק לשם אותו מקום. בזה בעצם האדם מבטל את הרע בשורש שלו. אז כל זה נקרא עבודה של המזבח החיצון, זה נקרא, המזבח החיצון, ממה הוא היה עשוי, המזבח החיצון? הוא היה עשוי מנחושת, זה נקרא מזבח הנחושת. כי כל זה נרמז בעניין של הנחושת. הדבר, השאלה ששאלו, אני אחזור על השאלה. הוא שואל שאלה נכונה, הוא אומר, אם זה בעצם כל התיקון של הנפש הבהמית, הדבר הזה, לכאורה, זה נקרא להעלות את הגבורות לשורשם, אז למה זה בעצם לא היה במזבח הזהב, שהזהב הוא הגבורות, והוא צודק, גבורות זה לא. אז אנחנו עוד מעט בעזרת השם, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, כי זה שאלת מפתח בכל הסוגיה הזאת. בפנים היה מזבח הזהב, שם היו מקטירים קטורת. מהי הקטורת? כתוב, בזוהר הקדוש ורבנו ארי מעריך בזה העריכות גדולה מאוד, שעניין הקטורת, יש 11 סממנים בקטורת. 11 סממנים בקטורת זה כולל, זה על פי סודות התורה, זה מרמז על כל עליית הניצוצות הקדושה לשורשם העליון. לכן כל פעם שיש דינים בעולם, אז הצדיקים והמקובלים אומרים שסגולה מאוד גדולה זה להגיד את הקטורת. משה רבנו שהיה עלה להר סיני, הוא קיבל מתנות מהמלאכים. כי המלאכים מאוד התפעלו מזה שמשה רבנו זכה לעלות לקבל תורה מהקדוש ברוך הוא, נתנו לו מתנות. מתנות זה כוונה השגות רוחניות. הוא קיבל מתנה ממלאך המוות. מלאך המוות אמר למשה רבנו, תדע לך, שיש גזרה של מגפה על עם ישראל, אז או שתיקחו קטורת, או שתגידו את פרשת הקטורת ואתם מבטלים. זה מלאך המוות גילה את זה למשה רבנו, את הסוד הזה. מכאן אנחנו רואים את גודל המעלה של העניין של הקטורת, שהיו מקריבים את זה על המזבח הפנימי, שהיה עשוי מזהב ולא מנחושת, כמו שאתם הערתם את הנקודה הזאת. ובאמת, אמרנו קודם, שהקרבת הקורבנות זה כנגד תיקון הנפש הבהמית. מה זה העבודה של הקטורת, הכוונה למה זה מרמז, איזה בחינה רוחנית זה העניין של הקטורת, שבהקטרת הקטורת כתוב שבזה היו מתאחדים כל העולמות ומתחברים עם הקדוש ברוך הוא. העבודה של הקטורת זה אחרי שאדם העלה את הנפש הבהמית, תיקן את הנפש הבהמית, מה הוא תיקן? בתיקון הנפש הבהמית מה האדם תיקן? האדם תיקן למעשה את התאוות המיותרות של העולם הזה. כמו שאמרנו, זה הנפש הבהמית, זה התאוות המיותרות. הוא רוצה לאכול 8 שניצלים במקום שניצל אחד, תאווה הידועה וכן הלאה, כל התאוות המיותרות. זאת אומרת שהמזבח החיצון, עבודת המזבח החיצון, עבודת הקרבנות זה כנגד תאוות ורצונות העולם הזה. זה בחוץ. מה עושים בפנים? אחרי שאדם תיקן את כל התאוות שלו, זה הכל בסדר, לא? אחרי שאדם תיקן את כל התאוות שלו, ויצא מהתאוות שלו, עדיין, האם פה הוא כבר מחובר בשלמות עם הקדוש ברוך הוא? הוא כבר הגיע לשיא העבודה, לשיא שלמות העבודה עם הקדוש ברוך הוא? התשובה היא שלא. מדוע לא? מכיוון שגם אחרי שאדם תיקן את כל התאוות שלו, מה עוד יכול להיות לו? יכול להיות לו שתי נקודות שבעצם הם מסך בינו לבין הקדוש ברוך הוא. ומה עם שתי הנקודות האלה? אחד זה גאווה ואחד זה עצבות. יש בחינה
יש בחינה, שאפילו שאדם אין לו תאוות של העולם הזה, אבל עדיין יש בתוך האדם את מידת הגאווה. מהי מידת הגאווה? תראה, זכיתי שלא אין לי שום תאווה מתאוות העולם הזה. זה אשרי הדור שאני נמצא בתוכו. זה, ועד רבה, כתוב, כמה וכמה צדיקים כותבים, בעל התניא כותב את זה ועוד, כותבים שבאמת העבודה לגאווה מתחילה אחרי שאדם תיקן את כל התאוות של העולם הזה. כי באמת, עד שאדם מגיע, כל עוד אדם יש לו את הנפש הבהמית, אז היא מטרידה אותו כל כך, אין לו זמן דרך לחשוב על גאווה, אין לו זמן להתגאות. ברגע שהוא מתגאה, מיד מפילים אותו לאיזה שטות של העולם הזה, הוא בכלל שוכח בכלל שהוא יתגאה. אז עיקר עבודת הגאווה מתחילה דווקא אחרי שאדם זכה לתקן את התאוות הגשמיות. זה דבר אחד. והגאווה יש לה חבר לא נפרד ממנה. יש לה חבר מאוד מאוד טוב שלא נפרד ממנה. מי זה החבר? העצבות. הגאווה והעצבות זה שתי חברים שלא, הם לא נפרדים זה מזה. פירוש הדבר שהגאווה מולידה את העצבות. מדוע הגאווה מולידה את העצבות? מה הסיבה? כי האדם, עניין הגאווה זה, וזה נמשך מהנחש הקדמוני. מה הנחש אמר לחווה? אם תאכלו מעץ הדעת, מה יקרה לכם? כן, זה אחר כך, כן. והייתם כאלוקים. נכון שהם אומר לה עוד כמה דברים, אבל והייתם כאלוקים. מה זה והייתם כאלוקים? רש"י אומר, אתם יכולים לברוא עולמות. כל העניין של הגאווה זה נמשך מאותו דיבור של הנחש, והייתם כאלוקים. הגאווה בעצם מנפחת את האדם עד שהאדם אומר, ראוי באמת. זאת אומרת, פנימיות הגאווה, זה, אנחנו עוד לא תיקנו את עצמנו מספיק בתאוות הגשמיות של להבין מה זה גאווה. אבל עומק העניין של הגאווה זה שאדם מרגיש שבעצם לפי האמת, אני לא אגיד את זה לעולם. אני לא הולך להגיד את זה לעולם. למה אני לא אגיד את זה לעולם? כי העולם עוד לא יכול לקבל כאלה השגות. אבל אם העולם היו יודעים מי אני, היו משתחווים לי. זה הגאווה. צריך לדעת, בפנימיות הגאווה זה שראוי שהעולם השתחוו לי. בפנימיות הדבר לכל אחד מאיתנו יש את זה. ומאיפה זה נמשך? והייתם כאלוקים. זאת אומרת שהאדם יכול להגיע למצב שהוא חושב שהוא הקדוש ברוך הוא בעצמו. וזה, לכן אנחנו רואים שהיו כמה רשעים במשך הדורות שעשו מעצמם עבודה זרה. עכשיו עברנו את פורים. אמן רוצה, מה הוא רוצה אמן? שישתחוו לו. באמת יש חוק במלכות אחשוורוש, צריכים להשתחוות לאמן. פרו אומר, לי אורי ואני עשיתיני. פרו האמין שהוא בורא, שיש לו כוח של בריאה. נבוכדנצר גם כן סבר שהוא עשה מעצמו עבודה זרה. איך זה יכול להיות שבן אדם בעולם הזה יחשוב, לי אורי ואני עשיתיני, אני בראתי את היאור, אתה בראת את היאור, אתה טמבל לגמרי, זאת אומרת, אתה טיפש כזה גדול, הרי קצת אתה מתאמץ, או קצת יש לך איזה מחלה, אתה שוכב במיטה, אתה לא יכול לזוז, איך אתה יכול לחשוב לך שאתה בורא? אז איך אתה יכול להגיע לכזה שטות? אתה אוכל קצת, אתה צריך ללכת להתפנות, אתה לא רואה בכלל איפה אתה נמצא, אתה לא רואה את המציאות שלך, אבל זה השטות של הגאווה, יש כזה רוח דמיון ושטות של הגאווה, שברגע שמתחילה לנשוב באדם הגאווה, מיד הוא מרגיש שהוא בורא את העולם. וברוך השם, אנחנו לא מגיעים לכאלה מדרגות, כי עוד לא התגברנו על התאוות כל כך של להגיע לכאלה מדרגות, אבל צריך לדעת שבפנימיות הגאווה זה הנקודה של הגאווה. אבל מכיוון שהעולם אין להם את ההשגה הזאת, ואין להם את ההשגה הזאת שצריכים להשתחוות אליך, אז לא משתחווים אליך, וגם לא מדברים איתך תמיד לפי גודל מעלתך. מה זה גורם לאדם? עצבות. לכן הגאווה והעצבות זה שתי חברים שלא נפרדים זה מזה. כל העצבות שיש לאדם צריך לדעת, השורש שלו זה גאווה. למה לא דיברו איתי? לפי כבודי. והאדם בא הביתה, בפרט אם הוא למד, התבודד, התפלל, או אולי הצליח בעסק שלו. מה אתה מצפה שהאישה עכשיו תעשה? מה זאת אומרת? אני לא רוצה שתשתחווה, אבל על כל פעמים שתדע, שתדע לדבר איתי לפי מעלתי. והיא מדברת איתי לא יפה, זה סתירת כל הבריאה. מיד צריך לקחת איזה כלי ולזרוק עליה. חייבים לקחת איזה צלחת ולזרוק עליה. כל הבעיות של השלום בית מתחילות מהנקודה הזאת. שאדם מרגיש שהוא לא קיבל את כל הכבוד שראוי לו. אגב זה עם החברים וכן הלאה. לכן שתי המידות האלה, גאווה ועצבות, זה נקרא תרי רעין דלא מתפרשתים. שני חברים שלא נפרדים מזה.
אם הגאווה מולידה עצבות, מה תולידה ענווה? שמחה. כל השמחה זה ענווה. זה כל, מה זה ענווה? ענווה זה שאדם יודע, מה שיש לי, הקדוש ברוך הוא נתן לי במתנת חינם. לא מגיע לי כלום. אני מסתכל על עצמי, אם אדם מסתכל על עצמו בעין אמיתית, אז אדם אומר, מה, מגיע לי משהו? אני עשיתי משהו בשביל הקדוש ברוך הוא? הרי עצם העובדה בכלל שעכשיו אני לא נמצא ב... כל אדם צריך להגיד את זה על עצמו. לא יודע, לא מנהיג איזה כנופיה, מנהיג איזה רשת סמים, בהברחת סמים באירופה, או סתם או איזה דמיון אחר, או איזה משהו שיגעון אחר. הייתי באיזה ביקור במקום מסוים, אז היה שם, החדשות היו פתוחות. אני אמרתי, אחרי כמה דקות ששמעתי מה שהם מדברים, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תודה, תודה שנתת לי קצת שכל, מדברים כל היום, הם בכלל לא יודעים מה הם מדברים, כאלה שטויות, כאלה דמיונות, כאלה הבלים, כל הזמן מדברים ומדברים, והרי בעצם, אדם שיודע את האמת, לא נמצא בכל הדמיונות האלה, צריך לדעת מה זה מתנת חינם, מה עשינו משהו יותר מהם, כדי שלקבל את זה, מה עשינו? רק רצינו לקלקל את העולם, כל אחד יש לו, רק רצה לקלקל את העולם, איך יותר משתגעים בתוך העולם הזה. אז כל אדם יודע, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, כל מה שיש לי, כל מה שאתה נותן לי, זה מתנת חינם. רק להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. ולא קיבלתי, לא קיבלתי משהו, רציתי משהו, לא קיבלתי, לא מגיע. אדרבה, זה המציאות האמיתית, שלא נקבל. זה שאנחנו מקבלים, צריך להגיד כל מה לקדוש ברוך הוא תודה. וזה... הענווה הזאת מולידה את השמחה באדם. לכן ענווה ושמחה, זה הולך ביחד. כמו שהגאווה והעצבות הולך ביחד, הענווה והשמחה. האדם בא בקושיות, חולק על מישהו אחר, רב עם מישהו אחר. מה אתה חולק עליו? מה אתה רב איתו? תראה, אתה יודע באיזה מצב אתה נמצא. לפעמים אדם שלא, אין לו מספיק ענווה, הוא מקפיד על מישהו. שהוא עשה כך וכך. בסדר, אולי אתה צודק שהוא עשה לו בסדר. אבל בוא תסתכל מה, איך אתה מתנהג. זה, הייתי יכול להיות הרבה שלו בלא בסדר, איך להתנהג לא בסדר. אני צריך לבוא אליו בביקורת על זה שהוא מתנהג לא בסדר. וגם אם בחיצוניות אני לא מתנהג כמוהו, אבל אתה יודע שבפנימיות שלך ובמידות שלך ובדברים אחרים, השם ירחם, אתה צריך עוד הרבה רחמים. ברגע שאדם יודע את זה, רואה את המתנת חינם, את החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, זה מוליד את הענווה באדם. הענווה מיד מולידה שמחה. למה? כי כל מה שאדם מקבל, הוא שמח בזה. הוא אומר, לא מגיע לי, קיבלתי את זה במתנה. אדם פתאום נותנים לבן אדם סכום כסף גדול, או שמכבדים אותו במשהו, או שקונים לו איזה משהו, והוא יודע, זה לא מגיע לי, זה הפתעה, זה בכלל לא מגיע לי הדבר הזה. אז אדם שמח. כך זה נולד בתוכנו, בתוך האדם, נולד השמחה, שבכלל יש לנו משהו. העבודה הזאת, העבודה של לתקן את הגאווה והעצבות ולזכות לענווה ושמחה, זה נקרא העבודה הפנימית. העבודה הפנימית, ככל שאדם זוכה יותר לענווה ויותר לשמחה, זה העבודה של זה כנגד העבודה של המזבח הפנימי, כנגד העבודה של הקטורת. לכן כתוב שמן בקטורת ישמח לב. מדוע שמן וקטורת? שמן זה בחינת המנורה, זה להדליק את האור של התורה. אבל הקטורת שהיו מקטירים, היו מעלים בעצם את כל הבירורים של העולם הזה לשורשם העליון. מה הכוונה לעלות? כי כל העולם הזה זה התאיה של גאווה ועצבות. ברגע שאדם זוכה לתקן בתוכו את הענווה והשמחה, זה סוד הקטורת. השמחה זה סוד עליית הקטורת. לכן יש פסוק, שמן וקטורת ישמח לב. זה העבודה הפנימית. זה העבודה הפנימית. ובאמת, הלכה למעשה, תמיד יש עבודה חיצונית ועבודה פנימית. יש לנו עבודה, בעיקר העבודה שלנו עדיין, זה עוד יותר במזבח החיצון. עדיין יש לנו עוד הרבה זה, תאוות להתגבר עליהם, אבל בד בבד יש לנו גם את העבודה הפנימית. זה לא סותר. לכן בבית המקדש היו כל יום מקריבים קורבנות וכל יום מקטירים קטורת. אז שתי העבודות האלה, זה נקרא עבודה חיצונית, שזה כנגד התאוות של העולם הזה, זה המזבח החיצון, והעבודה על פנימיות הלב, שזה ענווה ושמחה, והודעה על הקדוש ברוך הוא, זה כנגד המזבח הפנימי, כנגד מזבח הזהב. למעשה, שתהיה גאולה, אז המשיח, הוא יביא לנו, הוא יגרום, יעשה שבית המקדש ירד מן השמיים ויחזרו כל העבודות. אבל הוא חייב להיות במדרגה שהוא יכול לפעול את כל הפעולה של התיקון השלם. מה זה דורש ממנו, מצד העבודה, כמה שאנחנו יכולים להשיג? מה נדרש ממשיח? כי כל צדיק וצדיק
הוא לא צדיק על ידי מעשים שהוא עושה, הוא גם על ידי מעשים, אבל הוא גם צדיק על ידי הבחינה שהוא תיקן את כל הפנימיות שלו. מה זה כל התיקון של הפנימיות של מדרגת משיח, וזה צדיק האמת? מה זה הבחינה? ענווה ושמחה. זה הפנימיות, זה השלמות למעשה, הענווה הבאה, אצל משיח יהיה שיא הביטול לקדוש ברוך הוא. מה זה שיא הביטול לקדוש ברוך הוא? זה שיא ההרגשה שאין לי שום דבר, רק מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי. זה הכל מתנה, מתנת חינם. משיח יחיה בשלמות הכי גדולה שהייתה מבריאת העולם, הכל זה מתנת חינם. וממילא, בגלל שיש לו את הענווה השלמה, גם יש לו גם את השמחה השלמה. ובזה הוא יגאל את העולם. זה בעצם יהיה גאולת העולם. גם מהמקום הזה, מגודל הענווה שלו גם, הוא לא יהיה לו נקודה של הקפדה על אף יהודי, כי כל ההקפדה זה גם תולדה של הגאווה. אני בסדר והוא לא בסדר. אבל המשיח לא ירגיש שהוא בסדר והוא לא, השני לא בסדר. כי הוא אומר, הוא לא בסדר? יכול להיות שהוא לא בסדר. אבל אני יודע כמה לא בסדר שלי יותר גדול משלו. אז זה חלק מה, זה נקודת, עוד נקודה בעניין הענווה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, ובזה הוא יתקן את כל העולם. כי המידות הפנימיות הן מתקנות. כנגד העבודה הזאת של הענווה והביטול השלם, זה עבודת הקטורת. עכשיו נחזור לנדב ואביהו. אחר כך נחזור לנחושת ולזהב. מה נדב ואביהו שהם היו צדיקים נוראים מאוד, הם נקראים, רבנו ארי כותב בשאר הגלגולים, שהם היו מבחינת נפש דעולם האצילות, שזו מבחינה מאוד מאוד גבוהה, נפש דעולם האצילות. בשעה שהם ראו שיורדת אש על המזבח ויום שקול כיום בריאת העולם, והקדושה והשכינה שהתגלתה באותו יום הייתה עצומה ונוראית מאוד, מה הם בעצם חשבו לעשות? כתוב מה שהקראנו קודם, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו ויתנו בהם אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני השם. מה הם רצו לעשות בעצם נדב ואביהו? הרי הקטורת זה כנגד הבירורים השלמים ביותר. נדב ואביהו אמרו, אנחנו מביאים עכשיו את התיקון ואת הגאולה של כל העולם. הם מסרו את הנפש לעשות את העבודה בעצם הכי גבוהה, כי הם סברו שהם יכולים לעשות את העבודה הזאת. הם אחזו שהם במדרגה הזאת. ואנחנו רואים, האם הם היו מדומיינים? חס ושלום, הם לא היו מדומיינים. מדוע לא? כי משה רבנו אמר לאהרון, בקרובה יקדש. אני חשבתי שאני יותר גדול, שאתה ואני יותר גדולים מהם. עכשיו מסתבר שהם יותר גדולים. זאת אומרת, מכאן אנחנו רואים שבאמת הם היו מאוד גדולים. מאוד מאוד גדולים הם היו, נדב ואביהו. ומגודל קדושתם וגדולתם, הם סברו שהם יכולים עכשיו להביא את העולם לתיקון. עכשיו, היה למעשה פה איזשהו פיתוי שפיתה אותם, להתאה אותם. מה היה הפיתוי וההתאיה שהתאה אותם? גודל הקדושה שהתגלתה באותו יום. יום שקול כיום בריאת העולם. הם ראו שזה עת רצון גדולה לאין שיעור, שמעולם לא היה כזה עת רצון, כמו היום הזה. לכן הם אמרו, אנחנו מיועדים לתפקיד הזה, אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה. אנחנו נמסור את הנפש בלי שיצבו עלינו. אנחנו נעשה עבודה של מסירות נפש, שאפילו שלא אמרו לנו לעשות את זה, ואומר אור החיים הקדוש שהם ידעו שהם יכולים למות מזה. והם אמרו, ואם נמות נמות, היו מוכנים לקבל על עצמם גם למות לכבוד השם, ולעד שהם יעשו את התיקון הזה. וזה הכוונה, והקריבו אש זרה. חז"ל אומרים אבל סיבות אחרות, לא מה שאנחנו אמרנו עכשיו, לא נשאו אישה, שטויי יין, הורו הלכה לפני רבן, זה סיבות, לכאורה זה סיבות אחרות. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, הזוהר הקדוש אומר, באמת למה הם טעו? מה הסיבה שהם טעו, נדב ואביהו? זה הייתה הטעות שלהם, קודם כל הטעות שלהם הייתה, שהם רצו לבוא, בעצמם, על ידי הקטורת, לשלמות כזאת, שהם יכולים להעלות את כל העולם לעולם התיקון, למצב התיקון לימות המשיח. רצו להביא את המשיח לעולם בעצם, בהקטרת הקטורת. מדוע הם טעו? מה הסיבה שהם טעו, נדב ואביהו? כתוב כמה סיבות. הזוהר הקדוש אומר, מה הסיבה שהיא שורש כל הסיבות? כי כל הסיבות זה ענפים, מסיבה אחת. אתם יודעים מה הסיבה? דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, לא נשאו נשים. בגלל שהם לא נשאו נשים, הם טעו בטעות הזאת. מדוע זה כל כך גדול, הנקודה הזאת היא כל כך גדולה. ובאמת מדוע נדב ואביהו לא נשאו נשים? מה הסיבה שהם לא נשאו נשים? מרוב קדושתם של נדב ואביהו, הם לא רצו לרדת לשום מציאות גשמית של העולם הזה. הם לא רצו לרדת לשום נקודה של תאווה מתאוות העולם הזה. בגלל זה הם לא נשאו נשים. זו הייתה הסיבה שהם לא נשאו נשים. ועל זה הם טעו.
מדוע? כי זה אי אפשר להיכנס לעבודת המזבח הפנימי אם לא יורדים לעשות את העבודה של המזבח החיצון. כל הירידה שלנו לעולם הזה זה צורך גבוה. כתוב בזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר לכל נשמה של אדם, ביתי, ככה אומר לנשמה שלנו, ביתי, תרדי לעולם הזה כי צורך גבוה ירידתך. כל הירידה שלך לעולם הזה, כל הירידה לתאוות, כל הבלבולים וכל מה שעובר עלינו, אי אפשר להגיע לעבודה של המזבח הפנימי בלי העבודה של המזבח החיצון. פירוש הדבר, גם משיח וגם צדיק האמת וגם משה רבנו וגם כל הצדיקים היו חייבים לרדת, כמובן שכל אחד לפי בחינתו, זה לא מה שאנחנו מכירים, אבל באמת בנקודה הזאת זה לא משנה. כל אחד לפי בחינתו חייב לרדת לבירור של הנפש הבהמית, חייב לרדת לכל הבירורים של העולם הזה. תילחם ותתקן במזבח החיצון, אז אתה תוכל להיכנס למזבח הפנימי. אבל אי אפשר להיכנס למזבח החיצון בדילוג. אי אפשר לדלג את זה. מדוע? כי כל תיקון העולם זה הירידה לעולם הזה. זה כל המציאות. בעל התניא כותב, נקודה יפה, אומר, על רבקה כתוב, ותרד אל הבאר ותשב מים ותעל. אומר, מי זה ותרד? בפשטות זה כתוב על רבקה, שאליעזר בא לקחת אותה ליצחק, לחפש אישה ליצחק, אז כתוב שם בפסוק, ותרד אל הבאר ותש כתעדרים ותעל. מה זה ותרד לדבר? אומר בעל התניא, זה מרמז, בדרך הרמז, זה מרמז על הנשמה, כל נשמה יהודית ותרד, צריכה לרדת, לאן יורדת? לבאר שמשם ישקו כל העדרים, ומשם היא עולה, וכל העלייה שלה זה כבר עניין אחר לגמרי. באמת, יש פה יסוד מאוד מאוד עמוק, יש פה יסוד מאוד, למעשה שורש כל הבריאה. הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא ברא צבאות, מלאכות, צבאות של מלאכים, אין סוף, גדודי גדודי מלאכים, ויש מלאכים גדולים, שרפים, חיות, אופני הקודש, זה הכל צבאות צבאות של מלאכים. אומר, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, וכל תיקון העולם, וכל תיקון הבריאה, וכל העולמות, וכל הנצח נצחים, במה הוא תלוי? במה הוא תלוי? בירידה של האדם לעולם הזה. פה בתוך הגשמיות של העולם הזה עושים עבודה ותיקון שלא מלאכים, לא שרפים ולא חיות, ואף אחד בבריאה לא יכול לעשות, רק אדם יהודי בעולם הזה, בגשמיות העולם הזה. דווקא ירידה. מה זה פועל? מה זה עושה? הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה שאנחנו עושים מעשה פה, זה פועל למעלה. אדם עושה מצווה, פועלת למעלה. אדם מניח תפילין, זה פועל למעלה. בחינה. אדם מתעטף בטלית, זה פועל למעלה. ואדם נותן צדקה, זה פועל למעלה. כל דבר שאדם עושה, זה פועל למעלה. גם מלאכים, הם משבחים את הקדוש ברוך הוא, הם לומדים תורה, הם שרים שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אבל מה יש, מה אין למלאכים שיש לנו? נפש בהמית. למלאכים אין בעיה עם המידות, אין להם מידות רעות, אין להם תאוות של העולם הזה. יש עבודה של לרדת למידות לא טובות, לרדת לתאוות העולם הזה ולהילחם. להילחם לא הכוונה לנצח, שימו לב, במיוחד אמרנו להילחם ולא לנצח. עצם העובדה שאדם נלחם, עצם המלחמה, הניצחון או לנצח או לא לנצח זה כבר סייעתא דשמיא. עצם העובדה שאדם נלחם, כתוב בספרים הקדושים, זה כל עניין בריאת העולם, וזה גבוה מכל העבודות, של כל הצדיקים ושל כל המלאכים ושל הכל, וזה מתקן את העולם במקום הכי גבוה. להגיע לקטורת שמעלה את כל העולמות, מקשרת את כל העולמות, משפיעה על כל העולמות, איך אפשר לעשות, להגיע לזה? רק על ידי הירידה של הנפש הבהמית. התפילה, הצעקה, המחאה, הצער שאדם עובר במלחמה הזאת, זה גבוה יותר מכל הבריאה כולה. ולכמה, ואיזה בחינה אנחנו מתקנים בזה? זה פלא פלאים מה שכתוב בספרים הקדושים. מה אנחנו מתקנים בזה? אנחנו מתקנים בזה השפעות אינסופיות לנצח נצחים. כל הבריאה לנצח נצחים תלויה במה? באדם יהודי שיש לו תאוות של העולם הזה ויש לו מידות של העולם הזה, והוא משם הוא צועק, משם כואב לו, והוא מתמרמר ומתחנן לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, עושה מחאה כנגד כל זה, וזה עושה תיקון ששום מצווה ושום צדיק לא יכול לעשות את זה. רק הצדיקים זוכים, אז גם הם עוברים את זה. לכן הם צריכים גם כן לעבור את הבחינה הזאת. אז זה הייתה הטעות העמוקה של נדב ואביהו. הטעות העמוקה של נדב ואביהו הייתה מצד הנקודה הזאת, שהם לא רצו לרדת לבירור הנפש הבהמית. באמת מצד הקדושה שלהם. אם הם היו מתחתנים עם אישה, הם היו מתחיל קצת
לפי בחינתם, קצת בלבולים, אבל לפני זה היה להם מספיק קדושה שלא שום דבר, שום דבר מהנפש הבהמית לא תגיע אליהם. זה שהם לא רצו לרדת לבירור הנפש הבהמית, לברר ולצעוק וללחם מהמקום הזה, וכל זה מצד מעלתם, בזה הם טעו, וזה נקרא אש זרה. אש זרה הייתה כוונה, למה זה נקרא אצלכם אש זרה? מכיוון שלא ירדתם לבירור הנפש הבהמית. אם הייתם יורדים, הייתם יכולים לעשות את התיקון הזה. בגלל שלא ירדתם, אז אתם לא הייתם יכולים להכניס. מכאן אנחנו רואים, עד כמה גדול מעלה. יש ספר שנקרא, אורות התשובה, של הרב קוק הראשון, הראיה קוק. הוא כותב שמה, אני אשתדל להגיד מילה במילה מה שהרב קוק כותב שמה. הוא אומר, ויש אדם שרוצה לחזור בתשובה, אבל תאוותיו, מידותיו וגשמיותו, מפריעה לו מאוד מאוד ומניעה ולא נותנת לו לחזור בתשובה. הכוונה להיות צדיק גדול, לא שהוא, והוא לא עוזב את רעיון התשובה, ככה הלשון שלו, והוא לא עוזב את רעיון התשובה. הכוונה, הוא לא עוזב את הרצונות ולחשוב על התשובה. אומר הרב קוק ככה, והוא לא יכול לחזור בתשובה בגלל תאוותיו ומידותיו, ואף על פי כן הוא לא עוזב את רעיון התשובה, הוא לא מתייאש מהתשובה. אומר בלשון הזאת, הוא אומר, לעתיד לבוא, המקום שהוא יהיה, שום צדיק לא יכול להיות במקום שלו, והוא יקרא צדיק לגבי כל הצדיקים, ואין לשער את גודל השגותיו וגודל מדרגותיו הרוחניות, בגלל שהוא לא עזב את רעיון התשובה, לא עזב את הרצון של התשובה. זה כמעט מילה במילה בלשון של הרב קוק בספר אורות התשובה. מדוע? כי באמת המלחמה שלנו בעולם הזה, בעצם העובדה של המלחמה שלנו, היא מתקנת את כל הבריאה במקום שאי אפשר לשער. וזו הייתה הטעות של, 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 של נדב ואביהו שהקטעו. אפשר לראות בזה גם, וזה כתוב בספרים הקדושים, שתי דרכים, שני רמזים שיש בדבר אחד, בדבר, בעניין הזה. דבר ראשון, במזבח החיצון אמרנו מה היו מקרבים שם? קורבנות, נכון? ובמזבח הפנימי, מה הייתה העבודה? מקטירים קטורת. בואו נסתכל על המילה. קורבן, מה זה קורבן? מה השורש של המילה קורבן? לקרב. על ידי הקורבנות מתקרבים לקדוש ברוך הוא. אבל מה זה קטורת? מה זה המילה קטורת? קטירנה, מה זה קטירנה? זה מילה... קשר. זאת אומרת, על ידי הקורבנות, העבודה החיצונית, מתקרבים לקדוש ברוך הוא. אבל על ידי הקטורת, מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא. שזה הפנימיות וזה העבודה הפנימית. לכן אנחנו אומרים, הרינו מקשרים את עצמנו. עם כל הצדיקים, כי כל הצדיקים הם נמצאים בקטורת, הם נמצאים במדרגה הזאת, ואנחנו לא יכולים, אנחנו מקשרים את עצמנו איתם כדי להתקשר עם העניין של הקטורת. אז זה מצד אחד רואים, מצד זה אנחנו רואים את שתי המדרגות האלה, של המזבח החיצון, של המזבח הפנימי. עוד צד אחד, וזה מה שאתם אמרתם, המזבח החיצון הוא עשוי מנחושת, ואילו המזבח הפנימי הוא עשוי מזהב. אז שאלו שאלה כזאת, השאלה שהייתה ששאלו, הרי זה עבודת הנפש הבהמית, זה עבודה של גבורות, וידוע שזהב זה גבורות. אבל באמת זה נכון שזהב זה גבורות, אבל גם זה נחושת זה גבורות. זה שתי מדרגות בבירור הגבורות, אחד זה נחושת ואחד זה זהב. לכן כשמשה רבנו מונה את כל תרומת המשכן, אז שימו לב, כשהוא מגיע לזהב הוא קורא לזהב הזה, איך הוא קורא לזהב הזה? זהב התנופה, למה? כי זה הגבורות שעולים למעלה. כשהוא מגיע לכסף, הוא לא אומר כסף התנופה, כסף. למה? כי כסף זה חסדים, זה יורד למטה. כשהוא מגיע לנחושת, איך הוא קורא לזה? נחושת התנופה. למה? כי גם הנחושת וגם הזהב, שתיהם זה בחינה של לעלות למעלה. כן, כן, גם בפרשת פיקודי, גם הנחושת זה נחושת התנופה. מדוע? מדוע? מה זה שתי המדרגות האלה של הגבורה, שאחד נרמז בזהב, ואחד זה נרמז בנחושת? בואו נסתכל איך רואים את זה בתוך המילים עצמם. המילה נחושת היא בעצם מחולקת לשתיים. נחש וטף. טף. מה זה הנחש וטף? יש, כתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים. כל דבר שיש בקדושה, יש כנגד זה בתומה. יש בקדושה, יש כזה דבר, אני אגיד את זה איך שרבנו הקדוש כותב את זה, ואחר כך קצת טיפה נסביר את זה. יש מקום מאוד גבוה בעולם האצילות, שנקרא שורש עולם האצילות, בלשון רבנו ארי זה נקרא פלוקתא דסערי, המקום שבו השערות למעלה מתפלגות. זה מושגים רוחניים מאוד גבוהים, זה בכתר דעולם האצילות, ומשם יורד קבוצת שיער,
אני אומר רגע כמה משפטים בדרך הקבלה. יורד קבוצת שיער ומשפיע את ההשפעות שלה. על זה אומר רבנו אריה הקדוש, הקבוצת שיער, זה הכל רמזים כמובן, אנחנו משתמשים במילים כאלה לדברים רוחניים מאוד גבוהים. קבוצת השיער הזה נקרא 400 עולמות של כיסופין. מה זה מסבירים המפרשים של רבנו אריה, מה זה 400 עולמות של כיסופין? זה כל התענוגים הרוחניים העליונים שכולנו מתגעגעים לזה ומחכים לזה. היום מקבלים הערה מזה, לעתיד לבוא נקבל את כל 400 עולמות של כיסופין. מאיפה זה יורד? ממקום שנקרא שורש עולם האצילות. אומר הגאון מווילנה, השורש הזה של עולם האצילות, איך הוא נקרא בלשון חז"ל? נחש בריח. נחש בריח זה נחש דקדושה, לא נחש דקליפה. זה לא המושג של הנחש של היצרה. יש מושג בקדושה שנקרא נחש בריח, שימו לב, הוא השורש שממנו משתלשלים כל התענוגים. שימו לב מה יש לנו. הרבנו אריה הקדוש אומר ככה, יש מקום שנקרא פלוגתא דסערי או נחש. משם מה יורד? תענוגים, האורות הרוחנים יודעים. כמה תענוגים לפי הקבלה? 400 עולמות של כיסופים. נחושת, נחש, תף. תף זה 400. זה במילה נחושת נרמז כל העניין הזה. מכיוון שכל דבר ודבר, כל דבר ודבר יש, זה לעומת זה עשה אלוקים, יש את זה גם בתומה. יש את הנחש דקליפה. הנחש דקליפה, כתוב שיעקב נפגש עם עשיו, לפני זה באו המלאכים ואמרו לו, הנה עשיו בא אליך עם 400 איש. עפרון, מה עפרון אומר לאברהם אבינו? 400 שקל כסף בני ובינך מאי. עפרון, מה זה הגימטריה של עפרון? 400. רע עין, כמה הגימטריה? 400. שימו לב, כמו שיש, מכיוון שיש 400 עולמות של כיסופים, שזה בעצם הדבקות, התענוגים הרוחניים, נרמז בזה גם 400 בחינות בקליפה. שזה התענוגים די קליפה, שזה נרמז ב-400 אישימו, 400 שקל כסף, עפרון שזה 400, רע עין זה 400, כל הרע עין, רבנו כותב בלקוטי מורן, תורה נוני, שכל העניין של הרע עין, הכוונה זה, כל הפיתויים והרצונות של התאוות של העולם הזה. לכן זה במילה נחושת, נרמז מצד אחד נחש דקדושה עם 400 עולמות של כיסופים. מצד שני זה לעומת זה עשה אלוקים, נרמז נחש דקליפה עם 400 עולמות, הפיתויים שלו. מה הבירור שלנו פה? מה העבודה שלנו פה? לסבוח, לעלות, להניף את הנפש הבהמית לצד הקדושה. זאת אומרת לשאוף לנחש דקדושה ול400 עולמות של כיסופים. כדי לזכות לזה, מה אנחנו חייבים לעשות? לבטל את הנפש הבהמית, שזה 400 איש עמו, זה 400 שקל כסף, זה הבחינה של הקליפה. לכן המזבח החיצון, ששם היו בעצם מעלים את מתקנים את הנפש הבהמית, איך קוראים לזה? מזבח הנחושת. זה עומק עניין מזבח הנחושת, הדבר הזה. ואילו המזבח הפנימי שזה זהב, שימו לב, יש כמה וכמה כלים של זהב בתוך המשכן או בתוך בית המקדש. היו כמה כלים. מה היה? הארון היה מצופה זהב, הכרובים היו עשויים מזהב, המנורה הייתה מזהב, שולחן לחם הפנים מצופה זהב, מזבח הקטורת מצופה זהב. כל מקום שהתורה מדברת על הזהב הזה, איך היא קוראת, לא? הזהב הטהור. התורה מאוד הקפידה שזה יהיה זהב טהור. מה הכוונה זהב טהור? מה זאת אומרת זהב טהור? אין סיגים, אין פסולת. הרי ערך הזהב, היום, שהולכים לקנות זהב, אז יש כזה מושג שנקרא זהב טהור. מה זה, למה זה נקרא זהב טהור? הכוונה, אין שם פסולת מעובבת עם הזהב. ואם יש זהב עם פסולת בתוכו, אז מה זה עושה? זה מוריד את ערך הזהב. כלומר, ככל שהזהב הוא יותר נקי מפסולת, הערך שלו יותר גדול. הקדוש ברוך הוא ציווה שהזהב שיהיה זהב נקי מכל פסולת. זה הבחינה, זה נקרא מדרגה השנייה של בירור הגבורות, הזהב, שהיה המזבח הקטורת, שהיה עשוי מזהב טהור, שהוא מבורר מפסולת, מכל סיגים ופסולת, ואז זה מעלה במדרגה יותר גבוהה ממזבח הנחושת את הקדושה. מה זה הפסולת שיכול להיות בזהב? מה הפסולת שיכולה להיות בזהב? גאווה ועצבות. זה הפסולת. הענווה והשמחה זה הזהב הטהור. זה מעלה את כל העולמות ומתקן את כל העולמות. לכן גם הנחושת וגם הזהב זה שתי מדרגות בתיקון הגבורות.
הנחושת זה החיצון, הזהב זה הפנימי, הנחושת זה תיקון הנפש הבהמית, התאוות הגשמיות של העולם הזה, ואילו הזהב מרמז על עליית העולמות ביסוד הגבורות שעולים למעלה, אז זה מרמז מבחינת תארת הלב, ותארת הלב נמדדת בענווה ובשמחה. אז נכון שזה באמת שתיהם בחינה. העבודה הזאת היא גם, נגיד את זה, זה גם העבודה, שתי הבחינות האלה, החיצון והפנימי, המזבחות ועבודת הקורבנות, עבודת הקטורת, זה למעשה מרמז, העונה על שאלה גדולה ששואלים. כתוב, הגמרא במסכת סוכה וחזל מרחיבים את הדיבור, אומרת שיש שתי משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. לכאורה, משיח זה בחינת מלך, הוא נמשך על ידי הקדוש ברוך הוא למלכות. יש פה שאלה, למה בעצם עם ישראל צריך שני מלכים? בדרך כלל מה אנחנו מצפים שיהיה? מלך אחד, למה צריך שתי מלכים? אלא מלך בקדושה, כל מלך בקדושה, זה למעשה גילוי של סדר הנהגה. זאת אומרת, זה לא כמו באיזה, אצל הגויים, זה פוליטיקה. גם בארץ לצערנו, אבל זה לא בקדושה. זה פוליטיקה, הנה, עכשיו יש בחירות, אז מה יש בחירות? מי יודע להסתדר יותר טוב? בפוליטיקה, אז הוא נבחר. אז שתי הבחינות, אבל מלך בקדושה, המשיחים כמובן הם מלכים בקדושה, יודע שהם מלכים בקדושה, הם מגלים, כל משיח, כל מלך מגלה סדר הנהגה. לכן, מכיוון שיש, אמרנו, בכללות, יש שתי מדרגות, יש שתי בחינות של עבודה. עבודה חיצונית זה כנגד תאוות העולם הזה, תיקון התאוות של העולם הזה. עבודה פנימית שזה כנגד ענווה, התבטלות לקדוש ברוך הוא, השמחה, זה עבודה יותר פנימית, לכן יש שתי משיחים. משיח בן יוסף הוא בחינת העבודה החיצונית. לכן יוסף נקרא יוסף הצדיק, שהוא היה לו את הניסיונות הכי עצומים בתאווה, ועמד בניסיונות האלה, לכן הוא שורש כל התיקון של המזבח החיצון, של תיקון הנפש הבהמית. ואילו אצל דוד המלך אנחנו רואים שהייתה לו עבודה אחרת, בוודאי שהיה לו גם עבודה של החיצון, כי תמיד זה כלול ביחד, אבל מה עיקר עבודתו של דוד המלך? עיקר עבודתו של דוד המלך זה ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. רואים, דוד המלך אף פעם לא מבין בכלל מה רוצים ממנו, כל הזמן תיקונים, הוא עובר אין סוף תיקונים, דוד המלך עובר הרבה הרבה בחינות של בירורים ושל תיקונים, וכל זה זה גם מעורר, לכאורה מתעורר קושיות, אצל דוד המלך מתעורר קושיות לכאורה, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ומה הוא עושה כל הזמן דוד המלך? ביטול אחרי ביטול אחרי ביטול, וכל זה לקבל מתוך התבטלות, ענווה ושמחה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן העבודה של דוד המלך זה כנגד המזבח הפנימי, והעבודה של יוסף זה כנגד המזבח החיצון. זה למעשה השתי משיחים שיש בעם ישראל. אבל נזכור, אי אפשר להגיע לבחינת דוד בלי הבחינה של יוסף. לכן לפני הגאולה, הצדיקים שיניגו את עם ישראל, זה דווקא יהיה מבחינת משיח בן יוסף. כי הם מכינים את עם ישראל לקראת הגאולה. את כל זה אפשר גם לראות את זה בעוד בחינה. יש, בעזרת השם קצת נדבר על זה בהמשך, אבל יש איזשהו מהלך שהזוהר מסביר, ורבנו הרי מרחיב בזה את הדיבור, בעניין של העבודה, הימים שאנחנו שם מגיעים אליהם, פסח, ספירת העומר וחג שבועות. זה שלוש בחינות של עבודה, פסח, עומר ושבועות. מה זה השלוש בחינות האלה? בפסח, עם ישראל יצא ממצרים, בפסח, עם ישראל יצא למעשה בהתערות הדלאלה. מה הכוונה? עם ישראל לא עשה עבודה, אבל זה לא הייתה עבודה הכנה מספיק לבוא למציאות של גאולה ויציאה ממצרים. לכן, כדי שעם ישראל יצא ממצרים, היה בחינה של התערות הדלאלה. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוציא את עם ישראל ממצרים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, אומר רבנו הארי הקדוש, עם ישראל לא יכל להשיג את המדרגה השלמה ביציאת מצרים, שזה נקרא מדרגת הכתר או מדרגת הפנימיות. מדוע הם לא יכלו להשיג את המדרגה של הפנימיות, שנקראת מדרגת הכתר? מכיוון שלא היה להם עבודה של הכנה. והקדוש ברוך הוא לא יכל, לא היה זמן, והיצאו בחיפזון, לא היה זמן, הקליפות אחזו בהם כל כך הרבה, כל כך חזק, שהקדוש ברוך הוא היה חייב להוריד אור גדול ועצום מאוד בליל הסדר, יצאו, ברחו, יצאו בזה במהירות, יצאו במצרים, והם יצאו ממצרים לא מכוח עבודתם, אלא מכוח
הסיוע שהקדוש ברוך הוא סייע. זה ירד אור גדול ועצום וכולם ירדו. אז זה כתוב בהגדה של פסח, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. מה זה, מה הכוונה? מה המשפט הזה בהגדה אומר לנו? הכוונה במשפט הזה על ההתערות הדלאלה, שירד אור גדול מאוד מהקדוש ברוך הוא, ובעצם הוציא את עם ישראל ממצרים. מכיוון שעם ישראל לא הכינו את עצמם לקראת הגאולה, קיבלו מדרגה רוחנית, אבל לא את המדרגה, מה היה חסר להם? הם לא יוכלו להגיע למדרגה הפנימית, כי עדיין לא היה להם את העבודה החיצונית. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הביא את ימי ספירת העומר. 49 ימי ספירת העומר. מה זה ימי ספירת העומר? זה כל העבודה על המידות. עמידת הכעס, הגאווה, התאוות וכן הלאה, שזה כל ימי העומר, וכל ימי ספירת העומר, עם ישראל למעשה עבד על העבודה החיצונית. מכיוון שכל ימי ספירת העומר, עם ישראל התעורר ועבד על העבודה החיצונית, יכלו בשבועות לקבל את הבחינה הפנימית, שזה בחינת הכתר, זה בחינת העבודה של המזבח הפנימי. לכן היסוד הזה של שתי המזבחות, זה למעשה יסוד שמלווה אותנו הרבה הרבה, אנחנו נראה את זה בהרבה צדדים של החיים של המציאות שלנו. גם אפשר לראות את זה, למעשה זה כל המהלך של הבעל תשובה. למעשה כל בעל תשובה עובר את הבחינה הזאת, פסח, ספירת העומר ושבועות. מדוע? כי עצם העובדה שאדם חוזר בתשובה, צריך לדעת, אף אחד לא יכול לחזור בתשובה. אין כזה דבר, אף אחד לא יכול לחזור בתשובה. זה, אדם חזר בתשובה, פשוט ירד עליו אור גדול. ואיך מישהו אמר לי, אומר, אני בכלל הייתי בדרך, השם מרחם מה לעשות, אומר, לא יודע בדרך, איך הסתובבתי, הגעתי לישיבה, אחרי כמה חודשים התעוררתי, וראיתי בזום שאני בעצם בכלל לומד בישיבה, לומד תורה. ולרגע אחד אמרתי, רגע, מה אני עושה פה בכלל? איך הגעתי לפה? באמת איך האדם הגיע לשם, ירד אור גדול. אור גדול, אין אחד שזה לא חוזר ככה בתשובה. זה חייב להיות. מדוע? כי גודל היצר הרע שיש בדורות שלנו, זה בכלל, הוא בפרט בדורות שלנו, האדם לא יכול לחזור בתשובה מכוח עצמו, במקום שבו הוא נמצא. זה הבחינה של פסח, זה יציאת מצרים. זה לצאת מהמיצרים של היצרה שתופס אותנו, האדם ברח משם. לכן בתקופה הראשונה של התשובה, האדם, הצדיק הכי גדול בעולם. זה קם חצות, מקווה, לומד תורה, התבודדויות, הוא כולו מלא כיסופים לקדוש ברוך הוא. ברוך השם. אבל כל זה להכין אותנו בעצם לעבודה של ימי העומר. לכן שאף אחד לא יתבלבל, למה לקחו לי את זה? פתאום האדם אומר, תשמע, איזה ירידה, אולי אני לא יהודי, לא חזרתי בתשובה. לא, אתה יהודי, זה הדרך, תדע לך, כן, יחזירו לך, מחזירים את כל הבלבולים לאדם, פתאום האדם נמצא בתוך מלחמות וכל זה. אבל באמת, כל היציאה של מצרים, כל הסיוע הגדול היה, כדי שנבוא למצב שאנחנו יכולים לעבוד את העבודה הזאת. כי בלי הסיוע, אדם לא היה יכול להגיע למציאות הזאת של לעבוד. לכן מוציאים את האדם, קודם כל מוציאים את האדם באור גדול, אחר כך האור הזה מסתלק. האור הזה שהוא מסתלק, הוא לא מסתלק לגמרי, הוא משאיר רשימו. זה נקרא רושם בלב ובנפש של האדם, של טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל אז כל היצר הרע חוזר ומתגבר, כל היצר הרע חוזר ומתגבר אצל האדם, אבל עכשיו אדם יכול לעבוד על זה. והעבודה היא לא להתייאש, לא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו, שנזכור שעצם הרצון, עצם המחאה, עצם הצעקה, היא פועלת הרבה מאוד, פועלת הרבה מאוד, שאדם יעבור את ה-49 יום. מה זה 49 יום? יש כל המידות בלב שלנו, הם נרמזים בשבע מידות. יש שבע מידות. כל המידות כלולות בעצם בשבע. זה הכל ענפים והתקללות של שבע עמידות. אבל הימי העומר זה 49, זה שבע כפול שבע. מה זה, למה זה שבע כפול שבע? כוונה שכל מידה צריך לברר אותה שבע פעמים. שבע פעמים זה עוד בירור ועוד בירור ועוד בירור, ולא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. כמו שאמרנו קודם, שהניצחון האמיתי זה עצם המלחמה. מתי אדם מנצח במלחמה? כשהוא נלחם. מה היו התוצאות, אנחנו צריכים לדעת, לזכור, לא ליפול בדעתנו, שאנחנו לא מצליחים. אפילו אם נפלנו, נכשלנו, כעסנו, לא משנה, עבר עלינו מה שעבר עלינו, עצם העובדה שאנחנו משתדלים, נלחמים לפני הנפילה, קמים מהנפילה וממשיכים, זה עצמו בעצם עושה את הכל לניצחון אחד גדול. וזה הבירור של מידה בתוך מידה, זה שבע פעמים כל מידה מתבררת, שזה נקרא לברר אותה עד השורש שלה, ואז זוכים אחרי 49 יום להגיע ליום ה-50.
ה-50 זה ה-50 שערי קדושה, זה הפנימיות, זה סוד הכתר, ואז מקבלים את התורה. הכל אחד חייב לעבור את זה, צריך לדעת, אין אדם מעולם שלא עבר את כל הבחינות האלה. יהיה רצון שנזכה לזה.